מי זאת הראשונה שרוצה לזכות? בכבוד, בואי. אני שואל אותך שאלה. נו, אתה כבר שואל 10 שאלות. מה אחי? הגיענו לזמן הזה. אני רק שואל האם יש מסדר לכל זה? לא. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר תשארו שהחיינו קימנו הגיענו לזמן הזה.
תוכיח לי שאני טועה. נגיד, יש כוח מסוים שמסדר את הכל. בסדר, זה אני מסכים. אנחנו פה כי אנחנו חרדים לגורלה של המדינה ואנחנו רוצים לנסות להציל נפשות מידיו של אותו מתחזה הטוען להיות רב. מועצת מודיעין החליטה למנוע את הופעת המחזיר בתשובה הרב אמנון יצחק, ואמנון יצחק לא יוכל להתארח במודיעין גם לא... כולם עשו איפה! אתם באים לך, זה סוף! אתם באים לך, זה סוף! שמה נכון, מי צריך אותך? מה, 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 בשנת 1997, ב-1994, חל גידול עקבי בהיקף מספר מקרי הרצח בגליל, כמעט הוכפל ב-1998, עלייה גם בעבירות, עלייה של 100% במספר בני נוער המשתמשים בסמים. חברה בישראל אלימה יותר. זה יעזור לי משהו? למה לא? הוא יצחק הרי על... למה? הרי מה שהוא לא יודע, הוא צוחק. זה הצד נפשות, ומילא את הצד, בסדר, אז מערכת החינוך התפוקה שלנו גרמה לזה שלאנשים לא יהיה חומר רקע להתמודד איתך. למה אתה אומר את זה? אני לא אומר... כל האינטליגנציה של כל הפרופסורה לא יכולים לסתם אחד אחד שנייה? מה שהוא לא יודע, הוא צוחק. אתה יודע מה, כאן סוף דבר. לפחות שיהיה אחד שיוכל לענות לו כמו שצריך. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. לאור הפעילות הענפה שנעשתה בחוץ הערב, אנחנו תורמים 10,000 קלטות לאזור, בעזרת השם שחלקו השבוע. ואנחנו שמחים לארח את המתנגדים, למרות שמפיצים נגדנו פליירים, פותחים אתרים באינטרנט, תודה על הפרסום, מגיעים יותר אנשים. עובדה, מחר גם כן בטלוויזיה תביא שמונה דקות מכובדות. אמנון יצחק היה פעם סוחר אלקטרוניקה, לפני 20 שנה גילה את השולחן ערוך ובתוך זמן לא רב הפך לגדול המחזירים בתשובה. השיטה. מספר ימים לפני שהרב מגיע אל שכונה או עיירת שדה, מחלקים פעיליו קלטות בחינם. אחר כך מגיע הרב אל האולם המקומי להרצאה. כל זה קורה לפחות 3 פעמים בשבוע. יהודים יקרים, יש מיליון בני נוער שלומדים היום תפירה בבתי ספר. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. איפה הילדים שלי, איפה? ואני אראה לכם מה יצא מכל העגילים. שמונה דקות מכובדות.
ברוך השם, בלי להשקיע. ובכן, יהודים יקרים, לפני חודשים מספר, קרוב לשנה כבר, אחד מהמפקדים הבכירים בחיל האוויר הגיע למשרד, בין הדברים הייתה לו שאלה, האם ניתן להוכיח שיש בורא לעולם מבחינה לוגית. אמרתי לו, כן, תוך 20 דקות ניתן להוכיח, אם אתה מבין מהר, תוך 5 דקות. אמרתי, כן, אבל בלי משלים, בלי דוגמאות, ישר, לשכל. אמרתי לו, בבקשה, בוא נתחיל. ובכן, אמרתי לו כך, ההוכחה שיש בורא לעולם היא אתה. אתה זה ההוכחה הכי טובה שיש בורא לעולם. אמרתי, מדוע אני? אמרתי לו, משום שאתה נברא. אם אתה נברא ולא בראת את עצמך, כל כך מהר הבנת את זה? ובכן, אם אתה נברא ולא בראת את עצמך, מוכרח שמישהו קדם לך וברא אותך. עוד פעם, אם... לא נכון? לא, לא כשבריאים ונבריאים בהכרח, למה... אז איך? לא, אף אחד לא חייב להיברא בכלל. אז איך? הוא היה תמיד. לך אין הסבר וגם לי אין הסבר, למה שבכלל יהיה... עזוב אותי, דבר על עצמך. אין לך הסבר בהכרח. אתה נברא... קודם כל, מניח הנחת יסוד שהיא כבר... אתה נברא או שאתה קיים נצחי? אני? כן. לא בכך אמרתי לא את זה ולא את זה. שאלתי, אתה נצחי או אתה נברא? זה לא אף אחד מהאפשרויות האלה, זה לא יכול להיות אף אחד מהאפשרויות. אתה לא פה. כי בשני מקרים זה הנחה מעגלית. הנחה מעגלית יוצרת מצב שבו אתה מציב הנחה שמאפשרת לך אך ורק להניח את אותה הנחה. אתה פה או אתה לא פה? בגלל שאתה נברא, אתה בעצם אומר. אני שואל, אתה פה? כן. בן כמה אתה? 20. 20. לפני כן היית? כן. גם לפני כן היית? לפני גיל 20? כן. כן. היית? כן. אז למה אתה אומר שאתה בן 20? תגיד, שאתה אין סוף. אני לא מבין מה זה אומר, כי זה... אתה לא מבין מה זה אומר. אין שמשמוץ, אתה למה גלית? לפני 20 שנה. אה, לפני 20 שנה לא הייתי. לא היית? לא. אז נבראת? לא. גם לא? לא. אז איך הגעת לבוא? זה מצרות כימית לחלוטין. מה? באופן כימי. מה אכפת לי אם זה באופן כימי? אבל איך הגעת? הגעת. אבל נוצרתי, לא נבראתי. על ידי גורם שנברא אותך לפני כן. לא נבראתי, נוצרתי. נוצרת, לא נבראת. סליחה, נוצרת. בסדר? העיקר נוצרת. כי זה מניפולציה מילולית בסופו של דבר. בלי מילים, בלי מניפולציה, תכף תשמע את האוסול. זה בלשון עוד דפקה. עכשיו שים לב. היות והאדם לא ברא את עצמו, ממילא הוא נברא על ידי מי שקדם לו. וכך נלך אחורה, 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 אחורה. ונצטרך להגיע לבורא שברא לכל הנבראים. זאת אומרת, היות ונברא שלא ברא את עצמו, מוכרח שיש מי שקדם לו שברא אותו, מוכרח שיש בורא שברא לכל הנבראים. מוכרח עוד דבר, שלבורא שברא את כל הנבראים אין בורא. שאם לבורא שברא את כל הנבראים יש בורא, גם הוא נברא. ואז נמצא שיש נבראים בלי בורא, וזה אי אפשר. ובואו נראה עכשיו את הדוגמה. יש שתי אפשרויות, או שהייתי לפני שנבראתי, או שלא הייתי לפני שנבראתי. אם הייתי לפני שנבראתי, לא צריך שנבראתי, כבר הייתי. ואם לא הייתי לפני שנבראתי, איך נהייתי? הרי לא הייתי בשביל להוות את עצמי. מוכרח שנבראתי על ידי מי שקדם לי. אם כן, כל נברא מעיד על בורא. ואי אפשר נבראים בלי בורא. ואי אפשר בורא שיש לו בורא. שאחרת יש רק נבראים בלי בורא. אם כן, מוכרחים להגיע למסקנה, יש בורא שברא לכל הנבראים ראשון קדמון שאינו תלוי בזמן ובגורם שקדם לו. עוד דבר צריך להאמין, שהבורא שברא את הנבראים הוא מגביל ואינו מוגבל.
מה פירוש? הנה יש פה כוס, היא מוגבלת, יש לה גבול, מישהו הגביל אותה. השולחן הזה מוגבל, מישהו הגביל אותו, הנגר. האולם הזה מוגבל, מישהו הגביל אותו, הקבלן. כדור הארץ מוגבל, מישהו הגביל אותו, והשמש, הירח והכוכבים מוגבלים, והגלקסיות מוגבלות, נמצא שיש מקביל לכל המוגבלים, ומוכרח שיש מקביל לכל המוגבלים, ומוכרח שלמקביל לכל המוגבלים אין מקביל. שאם כן גם הוא יהיה מוגבל, ויהיו מוגבלים בלי מקביל. וזה אי אפשר. מוכרח שיש מקביל ראשון שאינו מוגבל, מקביל לכל המוגבלים. השפה הייתה למה הגלית, זאת אומרת שכל מילה יכולה להגדיר מילה אחרת, אבל באיזשהו מקום אתה לא יכול להגיד למה השפה הזאת קיימת אצלך. אתה יכול להגיד שהשפה קיימת, אבל אתה לא יכול להגדיר כל מילה באופן מילולי. כנראה אתה לא יכול להגדיר את התהליך של בריאה או של יצירה של בן אדם באופן קונקרטי כזה, באמצעות תהליך ליניארי, כי זה לא ליניארי, זה מעגלי. וגם הטענה הזאת היא מעגלית לכן. סליחה, אפילו אם נגיד שכל דבר הוא מעגלי, אשאל אותך שאלה. המעגליות היא נמצאת בתוך האנשים, לא בתוך העולם בהכרח. איפה שתרצה. יש משמעות לניתוח של הדברים, אם אתה לא יכול... קודם כל שפה התחילה באיזשהו זמן. התחילה, כן. אז זה לא מעגלי. דבר שיש לו התחלה, יש לו גם סוף, הוא לא מעגלי. זה לא רלוונטי מתי התחילה, משנה המצב הנוכחי שלה. לא, לא. מצב נוכחי זה לא אומר כלום. מצב נוכחי שאתה כרגע חי בחמש דקות האחרונות, זה לא מצב נתון שגם תחיה הלאה. אני מבטיח לך שתמות. זאת אומרת, מצב מעגלי באמצע זה לא כלום. מסתכלים מקצה אל קצה, אם יש. אם אין, אז נגיד מעגלי. אבל אתה מקצין את זה, אין לך קצוות, אין קצוות. אתה אומר שאין, אבל שפה התחילה בזמן מסוים, ממילא היא לא מעגלית. דבר נוסף אתה צריך להבין. מה הקשר בזה שהשפה לא מעגלית, ובזה שהמשפט שלך הוא היה אחלה מעגלי? אתה אמרת, יש אלוהים ולכן יש אלוהים. אם תוציא את כל מה שבאמצע. תראה, בתור עיתונאי אתה לא מקשיב טוב, אז איך אחר כך תכתוב לנו בכתבה את מה שצריך? לא כותב? רק את הפליירים האלה? רק אתר האינטרנט. רק את הפליירים. הבנתי. יש לי בקשה, במקום 10,000 קלטות, אולי ניתן 10,000 דולר לעמותה בשם לתת שנותנת אוכל לנזקקים? אולי זה יותר חשוב? זה אנחנו עושים כבר. מתי אתם תעשו את זה? בינתיים אתם אוכלים? בינתיים אתם אוכלים על חשבוננו. אל תדאג, עמותות החסד החרדיות נתפרסמו בעיתונות החילונית בעל כורחם שאנחנו מקום ראשון בפי 50 מהציבור הדתי ופי 150 מהציבור החילוני. וגם אצל החילונים נכתב בעיתון ידיעות שהם נותנים לפי רמת ההכנסה. זאת אומרת, אלה שמרוויחים מעט לא נותנים בכלל. אלה שמרוויחים הרבה נותנים מעט. אצלנו כל יהודי חייב לתת מעשר, חייב, הוא לא עושה טובה. מעשר כספים שזה חומש, ומעבר לזה גם נותנים. אם מוסיפים אלה זה ערך מוסרי, אנחנו לא משנותנים בהתנדבות. גם אצלנו. זה ערך מוסרי מחויב, כמו לתת צדקה לעני. כמו שאתה רואה פצוע. לי אין, אצל החילונים אין המון נזקקים כאלה. נכון. אז כל אחד לבד, בגלל זה אתם גם יכולים להשתלט עלינו. כל אחד הוא לבד. למה? תתאחדו עם תומי. אבל אני אסביר לך. יש לו שכל פי 10 ממך, זה קודם כל. בטח שיש לו שכל יותר ממני. הרי כתוב באחת המודעות שלכם שאכילת חזיר מרבה אינטליגנציה. ומרוב חזיר שהוא אוכל, ככה האינטליגנציה שלו, זה ברור. בהפגנת מרץ של יוסי שריד, בהפגנה של 500,000 מול 10,000, קודם כל זה היה 250,000 מול 70,000. כנראה אתה לא שומע את ה-CNN. היית, ואתה מצולם אצלנו, תכף נראה לך. וב-CNN, ב-CNN אמרו 500,000 מול 10,000. זה ככה הדובר שלכם אמר להם והם קנו את זה. אתה חושב שהאמריקאים שומעים לנו, בגלל זה ה-3 מיליארד שלהם מגיע אליך, לא אליי. כנראה שהם שומעים לך. אני באתי לפה למטרה אחת, להציל נפשות ממך, ואני רוצה לבקש ממך לא להגיע יותר לצפון תל אביב.
הבנתי, בסדר גמור. אתה עכשיו עזרת לי מאוד, אני מעלה את החלוקה ל-20,000. קלטות, ואתה יודע מה? אני אטרים את החבר'ה פה לפה. כי... אתה תדע לך, אצלנו יש כלל ביהדות, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ובכן, יהודים יקרים, אנחנו ממשיכים. היות, אתה רוצה לשבת שורה ראשונה? אתה רוצה לשבת שורה ראשונה? בוא, בכבוד, בוא. בכבוד, בכבוד. מה קרה? כי אתה לא מתייחס אליי בכבוד, אתה מסיק את כל העבוד הזה נגדי. אליך, בוא, שורה ראשונה, בוא. על העיני, הנה אני מבקש מתי שהוא מדבר לא למחוא כפיים. בוא. מה שאני מבקש זה דבר פשוט. בוא שב פה אבל. אני יודע שזה כמו לדבר לקיר. מי מפנה לו כיסא? רגע, בוא, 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 בוא. בוא קודם תתקרב. קודם כל נעשה לחיצת ידיים. בואו קודם נעשה לחיצת ידיים, או עכשיו תן לו לשבת, תן לו לשבת, תן לו, תן לו לשבת, כן, בוא, שב. אבל שישמעו, שב, שב. בסדר, בוא, הנה יש לו ידיד פה גם, בוא. אני יודע שאנחנו מתועדים, כדי שכשאתם תהיו בשלטון, המשטרה החשאית שלכם תוציא את הקלטות האלה ותעצור אותנו. אני אומר לך, יש לך פרנויה משהו. אני מבטיח... 20 מנדטים, זה מספיק לי... אתה יודע מה, אם רודפים אחריך, סימן ש... אני מבטיח לך, אני מבטיח לך... סליחה, 17, אני לפחות לא כמוך טועה ב... אני מבטיח לך שאנחנו לא נפגע בכלל לעולם לרעה. למה? משום שאצלנו בתורה כתוב, ויאמר לרשע, למה תכה רעך, אפילו עוד לא היכהו, נקרא רשע. רק מרים יד על חברו, נקרא רשע. בהפגנה של 500,000 לא היה אחד שנגע בחילוני. 500,000. בהפגנה של חילונים לא היה אחד. בדיוק הפוך. בהפגנת הסטודנטים נגד המשטרה פגעו בשוטרים והם מצולמים אצלי איך הם נגררים לניידות. בהפגנה כשרצה אחד לבוא ולהגיד שהייתה קונספירציה ברצח רבין, אצלכם באוניברסיטה היכו את השוטרים ולא נתנו להם לאפשר לו, על פי בגץ, לדבר בתוך האולם. אתם משתמשים בכוח בשביל שההפגנה אם לא מצליחה, הולכים בכוח. אנחנו לא. רק רגע. במשפט דרעי, למרות שהוא כואב לכל הציבור של ש"ס, אף אחד לא נקף אצבע. אבל אתם... אנחנו מעולם. אתם צילמתם את הווילות של כל השופטים. הוא עשה את זה. כדי שהציבור ילמד את הרמז וילך לעשות להם משהו בווילות. מה פתאום, ומישהו הלך? אף אחד לא מבין אצלנו רמזים. לא, אף אחד לא, רק אתם הלכתם אחרי ארון מתים ובסוף פתאום. סליחה, מישהו מבין את הרמזים האלה? ועוד איך? אז מי הלך לווילה? מי? אף אחד. יקום גם עוד אחד כמו יגאל עמיר בעניין הזה. לא, חס ושלום, למה? איזה קלטת הזאת המסכנה. איזה קלטת? שהוא מראה את כל הבתים של אהרון ברק ושל כל השופטים. מי? זה רצו להראות ההבדל בין האקסלוסיב של דרעי שמדברים עליו. כאן, בבניין הזה, גרות 14 משפחות ברוכות ילדים, ביניהם משפחת דרעי. לבין האקסלוסיב של ברק. ובהשוואה, זאת הווילה של פרקליטת המדינה דאז, גברת דורית בייניש. וזאת הווילה של מפכ"ל המשטרה דאז, מר יעקב טרנר. וזאת הווילה של השופטת במשפט דרעי, גברת מוסיה ארד.
וזה הקוטג' של אב בית הדין במשפטו של דרעי, מר יעקב צמח. וזאת הווילה של התובע הראשי במשפט דרעי, עורך הדין מר יהושע רזניק. ושוב בהשוואה נחזור ונראה את דירת הפאר של משפחת דרעי. מי שיושב במשפט ודן בו אומר שפלוני יש לו ג'קוזי ובסוף רואים אמבטיה שבורה וסדוקה. מדובר בדירה רחבת ידיים המשתרעת על שני מפלסים. הדירה תרוהט ריהוט מלא, תמוזק, תצויד בג'קוזי, בכלי חשמל מגוונים, בכלים סניטריים, במערכת שואב אבק מרכזית מבונה בדירה על מפלסיה. אתה מאמין בזה? במה? שיש לו אמבטיה באמת כזאת? למי? לדרעי. כן. אני לא מאמין שלשר במדינת ישראל יש אמבטיה סדוקה. אתה רואה? זה הבעיה. אני ראיתי את הקלטת. אתה רגע, אבל אתה יודע מה הבעיה שלך? הבעיה שלך שהוא הזמין, אם אתה זוכר, את כל הכתבים בעיתונאים לביתו אחרי המשפט בלילה של יום אחרי, ואמר להם תסתובבו בבית וצלמו. אף אחד לא צילם את הג'קוזי של צמח צדק, אף אחד לא ראה את $30,000 ברזי זהב, אף אחד. הרי אם היו רואים מחר בטלוויזיה היית רואה בדיוק אם היו בבית. למה הוא הזמין לשם את הכתבים? למה הוא לא עשה את זה אצל הרב עובדיה בבית? בשביל שיראו, נתן להם להיכנס, ואחרי זה אשתו דיברה בטלוויזיה ואמרה להם, הייתם אצלי בבית, איפה ה-30,000 שאמר השופט? רק סניטרי. דובר לפי אחת הדין באדם שנטל לכיסו $155,000, שיהודים אחרים גזלו מקופת הציבור כדי לממן לו דירת שני מפלסים על 260 מטר מרובע, וג'קוזי וכלים סניטריים $30,000 שהביאו מניו יורק. על זה מדובר. אני יכול לענות. כן. אז קודם כל, הרי זה עכשיו עשה מסיבת עיתונים אצלו בבית, שיראו את הג'קוזי, ושיראו את המרצפות מזהב, ואת האסלה של השח הפרסי. כל העיתונאים, כל הרשתות היו שם בשביל לראות את זה. לא היו דברים מעולם. בושה וכלימה. רק מה מלעיתים אתכם ואתם מאמינים, זה הבעיה. אתם לא, רגע, אבל בוא נכבד אחד את השני. אתה דבר, אני אדבר, הוא ידבר, אני אדבר. ככה, נעשה סדר. עכשיו, אם אתם הייתם בודקים... למה אתם? אתה, תגיד... לא, סליחה. שאלת אותי, אבל אתה מאמין. אז אני אומר שכמוך, יש שלא מאמינים. אני מסכים. אתה לא גישת יחיד, יש כמוך עוד. לכן אני אומר, אלה שבולעים מה שתשקורת מאכילה אותם, אז בסדר, זה המקום היחידי שמנו הם סופגים את מה שסופגים. זה מה שיש להם ידיעות. הם לא יעיזו ללכת לבדוק ולשאול, כן? אבל אתה מוזמן, הזמינה יפה דרעי, כל מי שרוצה מכלל הציבור הישראלי לבוא לראות את ביתם המהודר בבית של 16 דיירים, כמה יכול להיות מהודר? שיבואו לראות. אם אתה רוצה, אני מוכן גם להסדיר לך שתיכנס. ונראה אחר כך מה אתה תגיד לכלל הציבור שאתה עד שראית בעיניך. אבל זה לא הנושא שלי. אם אתה מדבר, אני עונה. רגע. אתה אמרת שאתה רוצה למנוע אותי מלצוד נפשות באזור של הצפון. קודם כל... בכלל באזורים חילוניים. בכלל באזורים חילוניים. גם לא בכרמל בחיפה. גם לא בכרמל בחיפה וגם... כל המקומות האלה בירושלים. 100%. ולא באילת. 100%. לך לשכונות חרדיות. זה לא דמוקרטיה, דמוקרמאפיה. מדוע? אתם אומרים, אתה, אסור לך לדבר. דמוקרפיה. כן. לא, אני לא... דמוקרמאפיה. יש לך בלי עין הרע 15-18 תחנות רדיו. מה? מה אכפת לכם שיגיד? אילנה דיין אמרה שחילקתי 70 מיליון וידאו. וגם בעקבות הרב ותעשיית התשובה שהקים 70 מיליון קלטות הפיץ אמנון יצחק בשנים האחרונות. קטן עליי 15 תחנות רדיו, דבר! שיהיה עשר, לא? כל האמת, כל הצדק, כל המלחמה, כל השלום, כל מה שרוצה. נו. אתה מדבר שם חופשי, ועומת זאת אין אף חילוני שיכול לדבר בתחנה חילונית. אני שאלתי, סליחה, תן לי פה. אני פניתי לכל התחנות החילוניות ואמרתי להם, תנו לי לעשות תוכנית אחת בשבוע, שעה או חצי שעה,
נגד ההחזרה בתשובה, מה שנקרא התשובה לתשובה. כן. אמרו לי, חס וחלילה, יש לנו אנשי ש"ס מועצת המנהלים של הרשות השידור, של אין דבר כזה, יש אחד כבר פטרו אותו. מפחדים מהם. אין. אדבר על התחנות האזוריות, יש להם... אזוריות, בסדר, עזוב אותם. עכשיו בוא רגע. סליחה. בוא, מה השם שלך? כן, אבל מה השם שלך? אבי. אבי, מה? מה זה משנה, אבי? מה, אתה מבייש במשפחה? בטח עברת אותה כבר, לא? לא עברתי. מה המשפחה? אני גאה בזה שאני לא יהודי, אני כוזרי, טוב? כוזרי, תהיה בריא. והם אומרים, אשכנזים לא יהודים. מי אמר? מה אתה, שתהיה בריא, איפה הגעת? מה אתה מדבר, אתה? עכשיו תגיד לי משהו, מה המשפחה? מה זה משנה? כוזרי? מתעד, לא. מוצא שלי, אני בטח כוזרי, כי אני לא יכול להיות עם עיניים כחולות ולהיות יהודי, נו מה? טוב, עכשיו בוא תקשיב. קודם כל, אני מעולם לא דיברתי ברדיו. לא, אני רק כל חמש תחנות, דקות שאני עושה ככה, זה עם הזה אני שומע, קלטת שלך. קלטת, זה לא אני. גם אתה יכול להשמיע אותי אצלך באוטו. רק רגע. מפירים את זכויות היוצרים שלך. רק רגע, אף אחד לא מפיר שום דבר. אצלי זה בחינם, פרי, ראית? 20,000. פה פרי. עכשיו תקשיב. מה שאתה יודע? איך? ביקר, בדק את הספרים, יודע הכל. מופיע במשרד הפנים, וגם פרסמה את זה גברת אילנה דיין. Don't worry. היא לא פרסמה, אני ראיתי את התוכנית. מה אתה אומר שהיא לא פרסמה? היא אמרה כמה המחזור השנתי של ארגון שופר. הרב מתפאר שארגונו אינו מקבל תמיכה ממשלתית. על פי דוח רשם העמותות, גלגלה עמותת שופר בשנת 96 למעלה מ-5 מיליון שקלים. תשמע את ההקלטה, בטח, מה אתה חושב? אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד, יהודי יקר. אתה צד נפשות, ומילא אתה צד, בסדר, אז מערכת החינוך התפוקה שלנו, נגמה לזה שלאנשים לא יהיה חומר רקע להתמודד איתך. למה אתה אומר ככה? איך אתה אומר כזה דבר? אני לא אומר... כל האינטליגנציה של כל הפרופסורה לא יכולים להתנד... עם אחד עם סמלה? מה אתה? כשנכנסתי לפה אמרת לי איפה קנית את השמלה? זה הסוד! ושתדע לך שכל הידיעות שלי זה מהאנטנה. לא, אבל אני רוצה להסביר לך מה שאני אמרתי. כן, הוא ביקש לא למחוא כפיים, אחר כך הוא... כן. ביקשתי אבל להסביר לך, העניין הוא עניין כזה, מערכת החינוך שלנו תפוקה, כל יום, כל שנה מקצצים עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, אף אין זמן ללמד אנגלית ומתמטיקה, ועוד מוסיפים... אתה יודע מה אני מאחל לך? שעוד 4 שעות יוסיפו לכם, אבל אתה יודע מה יהיה הנזק? מה? עוד סכינים, עוד קירות, עוד הרוגים, עוד סמים, עוד... אם אנחנו נלמד ביולוגיה ומתמטיקה ואנגלית ומחשבים, אנחנו נהיה... ומה למדתם עד עכשיו? למדנו 3 שעות! אתם לא... אם בשלוש שעות של ביולוגיה, מתמטיקה, פיזיקה, יש 4/4 מהתלמידים באים עם סכינים לבית ספר! 1,800,000 ילדים יוצאים בכל בוקר למלחמת הישרדות. גררו אותי לתוך הפרדס. הנתונים מפחידים. בשנתיים האחרונות עלייה של כ-60% במקרה האלימות בתוך בית הספר. ואז שלף סכין הפנית וצמיד אותה לגרון. בכל שנה 300 תיקים פליליים על תקיפות בבתי הספר. חפלודים, מעץ, בראש. כמעט 1/4 מהתלמידים הבנים מודים. יש לנו כלי נשק למקרה הצורך. הם פשוט הם מוציאים את זה, הם פותחים, וזה נשלח די מהר. 450,000! ועם סמים, וכת השטן, וניאונאצים בצפון תל אביב! וזה אותו דבר, הכת שלך, לא משנה. אצלי. כן, זו אותה כת, לא אצלך. עם סמים. נאו-נאצים!
דבר הקאט שלך, לא משנה. אצלי. כן, זו אותה קאט. הם סכינים. לא אצלך. הם זמים. גם על זה. נאונצים. גם הילדים. קאט שטן. רגע. שוחטים חתולים. רגע. בבית מרון. מורחים דם על הגוף. אתה תתן לי פה משפט. אצלנו אתה חושב שעושים טרנס? עושים חדיקות חסידים, מה זה משנה? זה אותו דבר. אבל ביקשתי משהו. אבי, בוא אני אסביר לך את ההיסטוריה של העם היהודי, אולי אתה לא מכיר. לא, אין לי צורך. אתה מכיר? אני בוגר בית ספר דתי. מקום המדינה, אבי... אני בוגר בית ספר דתי, אין לי בעיה של המדינה. אבי, מקום המדינה, אני אגדיר אותך אתם. אמרתי לך שכל אחד אינדיבידואליסט, וזה בדיוק הבעיה שלנו. השומר הצעיר. אני לא השומר הצעיר. אוקיי. השמאל. המערך, הציונים, כל מי שהיה בתחילת המדינה דאג להעביר את יוצאי עדות המזרח וארצות המזרח כשהגיעו לארץ להעביר אותם על דתם באופן שיטתי. מה שאתה קורא ציד נפשות נעשה לנו מקום המדינה עד עתה במסגרת החינוך הממלכתי גם. אבל זה באופן דמוקרטי. דמוקרטיה, פייף, מאפיה. כן. עכשיו, זאת אומרת, שללו מילדי העולים את הזכות לחנך את בניהם לפי רוח ישראל סבא שהם באו. כך הם בזו לעולים. קטע מהמדריך השומרי, דצמבר 1956, שתוכנו מדבר בעד עצמו. כיצד ננהג בחניכים דתיים? בין חניכנו אנו פוגשים לא אחד בחניכים דתיים, בייחוד בהדרכה במעברות יישובי עולים. מובן שכוונתנו היא להביאם לידי הכרה, כי אמונתם באלוקים משוללת היגיון והצדקה, כי הדת היא פרי המשטרים הריאקציונרים, ואין לה זכות קיום אצל הנלחמים למשטר מתקדם. עיקר הפעולה צריכה לבוא אחר כך, ולהתבסס על הסברת הבסיס החומרי של העולם, שאינו משאיר כל מקום לכוחות עליוניים, על-טבעיים, בהכרתו של האדם. יש לתת הסברה זו בצורה פשוטה, מותאמת לגיל. לאחר הסברה כזאת, שלא כלולה בהתקפה ישירה על הדת, כי עם השמטת הבסיס מתחתיה, יגיע החניך בעצמו להכרה שאין אלוקים ויתוש את האמונה הדתית. המדריך השומרי לשאלות בחינוך השומרי. שללו מילדי העולים את הזכות לחנך את בניהם לפי רוח ישראל סבא שהם באו. שוללים ממני היום את הזכות לחנך את הילד שלי כאתאיסט. למה לא תחנך? תלך לגן שלו, גן חילוני, גן עירוני, מלמדים את כל החילים. אגיד לך מה תעשה. הוא שואל אותי מה זה. אגיד לך מה תעשה. אני צריך להתמודד מול המערכת. אגיד לך מה תעשה. למה לך יש 20 זרמים ולי אין אפילו אחד? אגיד לך מה תעשה. כמונו. אנחנו עשינו חינוך עצמאי, כי הבנו שאתה רוצה להכניס לנו בראש את האין אלוקים, ואנחנו רצינו להישאר עם האלוקים, עשינו חינוך עצמאי. אז למה אתה רוצה להכניס אותו בראש חינוך שלי? לא, הפוך, תעשה גם אתה חינוך עצמאי, חילוני, שמאלני, כמו שמרץ רוצה עכשיו לעשות. למה לא? אנחנו בעד. אתה רוצה ללמוד שאתה מהקופים על הכיף, אני מוכן לתרום לכם בננות, אין לי בעיה, מה שאתה רוצה, אף אחד לא כפה עליך. דרווין עד מחר. בינתיים החינוך החילוני הוא כפרני. מה פתאום? הלוואי שהיה כזה! מה פתאום? החינוך החילוני הוא כולו דתי! דתי? כל הבאות מהסמינרים שהם אתם מוציאים בטונות באות לחינוך החילוני. איך אתה מעוות את המציאות, עיוני? איך אתה מעוות את המציאות? יש לי ילדים, אני יודע בדיוק, ואני פעיל בשביל. בוא אני אגיד לך, בוא מתוק שלי. קודם כל מלמדים תנ"ך בבתי ספר עם ביקורת המקרא, פירושו של דבר שזה סיפורים בעלמא היו. משה, כבסלע, יצאו מן המים, סיפורים ושירים. זהו. גם אני למדתי בחילונים, בתל נורדוי בתל אביב,
חילוני. זה לא חילוני, זה ממלכתי. המורה לתנך אפיקורוס. עוד סליחה, כל עוד אין הפרדת הדת ומדינה, אין משמעות. רגע, אתה יודע מי זה היה נפוליאון? היה שליט צרפת, מה זה? שליט צרפת. אתה יודע שהמורה שלי לימד אותי בהיסטוריה שנפוליאון היה לורד אנגלי? אולי, לא משנה, יש מישהו שם דומה, אבל לא היה בור. בור בעם הארץ. בסדר. ומשרד החינוך החזיק אחד כזה. מה אתה אומר על אחד כזה? אני אמרתי לך. רגע, אבי שנייה, מה אתה אומר על משרד החינוך שהחזיק מורה להיסטוריה שאמר על נפוליאון לורד אנגלי? שקט רגע. אבל אבי, היה אף. אז איך מורה לתנך מלמד שלא היה תנך? מפני שזה נכון. שמעתם? מפני שזה היה נכון, כמו שנפוליאון היה לורד אנגלי. לא, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. אותו דבר בדיוק. אדוני, אתה יכול לצחוק. אדוני, אתה יכול לצחוק. אני לא צוחק, כל השורה הראשונה עם חבר'ה לא שלי צוחקים. למה הם מבינים את ההקש? אתה צריך להאמין. אין קשר בין הבדיחה לנבדח. תקשיב, תקשיב, מה שאתה שואף שיהיה, לא ישנה את המציאות. אתה יכול להכחיש את המציאות, אתה יכול לצעוק כנגדה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, המציאות לא תשתנה. אני לא מבקש שום דבר, אני לא בא אליך לקחת את הילדים בבני ברק להחזיר אותם בשאלה, אתה אל תבוא אליי להחזיר את הילדים שלי בתשובה. סליחה, למה אתה לא מכסה את כל המודעות של תועבה שיש בעמודים ובלוחות, שקוראים לילדים לבוא להצגות או לסרטים של זימה? למה? למה הילד שלי שיעבור ברחוב יראה את זה עלול למשך וללכת לסרט לא ברשותי ולראות דברים שאני לא חפץ בהם ולהתקלקל? למה אתה לא מדביק מודעות לבנות על כל דבר כזה? אני לא הדבקתי. למה אתה לא מדביק מודעות לבנות על כל מסיבה שמתפרסמת של אסיד שיודעים מה יהיה מתחילתה עד סופה? ושם הילדים נקראים להרפתקה של ימים עם בנות קטנים בתוצאות ידועות, ואם תרצה הרי לך סרט של התגוללותם של ילדי ישראל במסיבות סמים שאי אפשר אפילו לגמול אותם. זה לא הרצאה של אמנון יצחק שיבוא אחד אחר, יבוא יגיד לו בוא תראה פה הוא הטעה אותך, פה הוא עבד עליך, הוציאו אותו מזה. דרך אגב, אנחנו גם לא מסכימים לזה. נכון, אני שואל אבל את האיש צדק הלז, מדוע אני צייד הנפשות כשאני מזמינים אותי לאירוע ומפרסמים מודעה, מי שרוצה יכול לבוא, עדיין המדינה דמוקרטית קצת. או, בדיוק. רגע, רגע, אבל רגע, אבי, רגע. עכשיו, כשאני בא ורוצה להגיד, אם יוסי שריד יבוא וידבר נגדי ויפרסמו מודעות, גם הוא יוזמן, אין בעיה, אף אחד לא ילך לחסות את המודעות. אבל אם אני כל כך פוגע בילדי ישראל בזה שאני אמרתי כמה מילים, רגע, סליחה. אני לא רוצה להגיד לך על מה עסק התוכנית שלנו. אבל סליחה, סליחה אבי, אני שואל אותך, אם יבוא אחד גורו, בא ואמר, מציג את התורה שלו, בא במזרח הרחוק, יושב לו על כיסא, על הרצפה, רגע. אותו דבר בעיניי. אותו דבר. אותו דבר. אף אחד בארץ לא יצא נגד גורו, מדיטציה פה, פותחת אולפנים והכל. לא הייתי פעיל. רגע, רגע, שנייה. זאת אומרת לך יש בעיה. מה הבעיה? אתה חולה פרנויה מיהדות. לא נכון. לא? לא. אז מה מפריע לך? אם פרנויה לא הייתם עונים 17 מנדטים, הייתם נשארים משיפה. רגע, אז מה מפריע לך, אני שואל? מפריע שאתם מנסים בכוח. מאיפה כוח? מאיפה הכוח? מישהו דחף מישהו לפה בכוח? כספי המיסים שלי, אתם מזרימים הרי, רושמים כל ילד את המיסים בעשר ישיבות. סליחה, מכספי המיסים שלי, אתם רואים ספורט נגד רצוני, הולכים לתיאטרון נגד רצוני, עושים הרבה דברים נגד... זה כבר לא מכספי מיסים לידיעתך. מיסים, מאמי. לא, לא, לא. בטח, אתה רוצה שאני אראה לך כמה תקציבים מקבלים כל התיאטרונים וכל הספורט וכל הכדורגל? כמו ישיבה וחצי. רק ממני. כמו ישיבה וחצי. לא. אתה רוצה שאני אראה לך? בכבוד, בוא נראה לו. פשיטת רגל, הפתיחה. תראה נתונים לפי המאזן של התקציב. הרוחם על ידך. לא, מאזן 98, חתום על ידי משרד האוצר. שוב, בעיונק ותגיד. ראיתי את השניר הזה של אגודת ישראל. לא אגודת ישראל. מדינת ישראל. לא, לא, זה היה אופיר.
מופיע בתשדיר בחירות. אבל מדינת ישראל פרסמה את הנתונים, בוא נראה. כי לקחו רק את זה, אבל לא את כל השני מיליארד דולר שהולכים לישיבות. בדיוק הפוך, אין דבר כזה. שתי מיליארד דולר כיסו את חובות הקיבוצים, מאמי. מעיקרי התקציב לשנת 1998. מהסדר הקיבוצים עולה שהממשלה והבנקים העמידו להסדר הראשון מקורות בסך של כ-15.7 מיליארד שקלים חדשים. מהם 5.6 מיליארד שקלים למחיקת חובות והיתרה לפריסה. הממשלה נשאה ב-40% מנטל מחיקת החובות. לא, אדוני, 2 מיליארד דולר הולכים לגנוב לנו את הילדים. כן, לא בסדר. לא הבנת. תראי, אנחנו עכשיו מדברים איתו... רק שנייה, תקשיבי, אנחנו... אם לא מוצאים בעיניו... לא, חלילה. חלילה. אתם לא שמעתם מה הוא אמר בהתחלה. הוא לא רצה לשבת שורה ראשונה, כי הוא פחד שאנחנו מתעדים את זה, ואחר כך שנעלה לשלטון, אנחנו עלולים להוציא אותו להורג. אמר... אתם לוקחים אחר כך, תחפשו אותי. איפה הוא הגיע היום? לא, בסדר, גם לי יש חוש הומור, לא רק לך, טוב. איי, אשריך, אני אומר לך, אתה עשר. לא, הוא אמר את זה בצחוק. בצחוק, גם אני צילמתי אותו בצחוק. אתם לא מבינים צחוק. אתה מצולם. איפה דבי? נו, בבקשה, תקבו את האור. מתוך תקציב המדינה לשנת 1997, מתקבלים הנתונים הבאים. התמיכה בכלל הישיבות שבהם לומדים 190 אלף תלמידים הוא בסך 800 מיליון שקלים חדשים. ולעומת זאת, התמיכה במוסדות ההשכלה הגבוהה הוא בסך 4.5 מיליארד שקלים חדשים שבהם לומדים רק כ-135 אלף תלמידים. התמיכה במוסדות ובעמותות החילוניות מגיעה עד כדי מיליארד שקלים חדשים. ולעומת זאת, התמיכה בעמותות חרדיות מגיעה בסך הכל לכ-20 מיליון שקלים חדשים, שמהווים כ-2% בלבד מכלל התקציב. שריד, מאיר מרגלית לא מייצג את מרץ. מאיר מרגלית הוא מספר 3 במרץ, והוא אמר כך, חבר המועצה מרגלית קבע באופן תמוע כי לימודי אזרחות ודמוקרטיה בבתי ספר הם כפייה חילונית. ככה אומר מספר 3 במרץ. למה? חבר המועצה מאיר מרגלית הגיע למסקנה כי לימודי אזרחות ודמוקרטיה בבתי ספר הם כפייה חילונית. מדוע? משום שהייתה הצעה של חברת המועצה רוני אלוני מירושלים עכשיו להפסיק להעביר הקצוות עירייה למוסדות חינוך שאינם מטמיעים ערכי דמוקרטיה לאור זילות מערכת המשפט, הטלת הדופי בשלטון החוק ואיום מחלפת המשטר הדמוקרטי במשטר הלכה, יש לעירייה אחריות מוסרית וציבורית לשרש את התופעות האלה, טענה אלוני, ודרשה גם להקים ועדה שתבדוק את תוכני הלימוד של מוסדות החינוך בעיר. אלא שההצעה לא הצליחה לקבל את אישור חברי המועצה בישיבה שהתקיימה לפני שבועיים, ואחד המתנגדים היה לו אחר מאשר מספר 3 ברשימת מרץ, וכך הסביר עצמו מרגלית במכתב לאלוני. איני יכול לתת יד להצעה שיש בה יסוד של כפייה והתערבות בעניינים עקרוניים של אחרים. אתם שומעים? מה פתאום להתערב בעניינים עקרוניים של אחרים? זה אנטי דמוקרטי. יתרה מזאת, הוא אומר, דמייני לעצמך מצב בו המדינה נשלטת על ידי החרדים, כמו שמפחד אבי, ואלה היו מציעים לא לתמוך בבתי ספר שלא מלמדים גמרא. מה היה קורה פה? מלחמת עולם. מה זה, הדתיים כופים עלינו ללמוד גמרא? אז איך אתם כופים על אחרים ללמוד דמוקרטיה ואזרחות כפי שאתם רוצים? יש דברים עקרוניים בכל ציבור וצריך לכבד. זה דמוקרטיה שהיא בתוכה מקפלת את כל האנשים, כל העמים, כל הסוגים, כל המינים.
אז איך אתם עושים דמוקרטיה אנטי דמוקרטית? שגם דמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. או, דמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. זה צריך חוקה. נכון, וזה לא תשיג. למה לא? אתה תראה, בגלל שהדמוקרטיה נתנה בינתיים 77 חברי כנסת לברק, ובלעדי החרדים אין לו ממשלה. יפה מאוד, אז בבחירות הבאות כל מי שחשב שהוא לא בסדר, שהוא מצביע רק, הוא הצביע למרץ. נכון. הצביע לשינוי. בדיוק. רק לשס יהיה כבר 34, והיא תהיה המפלגה המובילה. זאת הבעיה. צודק, אה? לא, אני חושב שאתה טועה. טועה אני? מבטיח לך. אתה יודע, רזי ברקאי דיבר ברדיו. לכן אני פה כדי לנסות לעצור אותך. כדי שלא תהיו 34. איך, אתה יודע איזה סרט אני עושה ממך עכשיו? אני מביא עוד 17 עכשיו עם הסרט הזה. אשלח לך קלטת חינם, אבי. אבל אני... הוא מבסוט. אני רוצה שתבין, אבי. אנחנו אוהבים אתכם, אין לכם מושג. אוהבים אותנו בתנאי שנהיה בסוף כמוכם. לא, לא. אתה, אם תראה אותי פעם אחת, מכריח מישהו למשהו, אתה יכול להגיד עליי מה שאתה... זה אח הבני מוכר לך? כן. אתה מכיר אותו? לא הכרת. שמעת עליו מתן בלוויזיה. אתה מכיר אותו? לא, אבל אני שמעתי פשוט מאוד מה שהוא דיבר. הוא דיבר, הוא כבר לא דיבר, הוא התאבד. ולפני שהוא התאבד הוא הקליט עצמו. כן. הוא אומר בדיוק מה שאתה אמרת. מה הוא דיבר? הוא דיבר, הוא דיבר, סליחה, הם ערוצים של רדיו, לא איתי. בין חפציו של זוהר מצאה אימו קלטות, ובהן שיחותיו אל תחנות רדיו חרדיות. יופי. אז הייתי רוצה גם לשיר שיר, רק כשהיה אפשר. טוב, בבקשה זוהר היקר. חוזרים, חוזרים. זוהר חבני לא חזר בתשובה דרכי בכלל. מודך. טעות יש. הלך עם אבא שלו לאירוע שלך. זה אחרי שהם חזרו שניהם בתשובה באו להרצאה שלי בתקווה, נכון? אחרי. דבר נוסף אתה צריך לדעת, הוא התאבד כחוזר בשאלה כבר חצי שנה. הנער מאס בחייו כשניסה דווקא להוריד את הכיפה, ואנחנו מקיימים עכשיו שיחה עם קרוב משפחה של הנער, בני שמו, שלום לך. בתקופה האחרונה של חייו הוא דווקא התחיל לצאת מן התהליך הזה של החזרה בתשובה, אפילו הלך בלי כיפה. יתרה מזאת, לא רק שלכת בלי כיפה, באותו מקום שהוא התאבד. והוא התאבד על רקע של אהבה נכזבת. ויש לי את החומר והסרט יוצא עוד מעט. יש לך דמיון פורה, אדוני. נכון, מאמי, והוא מתועד הדמיון שלי על ידי אנשים. את מכירה את זוהר חבני? כן. מאיפה את מכירה אותו? ספרי לנו עליו עכשיו. הוא למד איתי 8 שנים בסדיר, אחר כך למד איתי בתיכון. טיפה בכל אם אפשר. אחר כך למד איתי בתיכון, והוא היה איתי בקשר. התקשר אליי. איזה קשר? קשר, אפשר להגיד ידידים, כאילו היינו... הייתי עושה לו כאילו שיחות נפש כאלה, הוא היה במצב גרוע. הוא היה מתקשר אליי הרבה. הרבה, וכאילו, התקשר גם לכמה ילדים מהכיתה, פשוט היו שומעים אותו ומנתקים לו, כי לא היה להם מצבים בשבילו. זה לא הדת ששיגל אותם מה שבסדר. לא, זה לא הדת. זה בטוח לא הקלטות של אמנו ניצחה. לא, ממש לא. מכירה אמנון יצחק? מכירה, זה טוב. אם תשמע קלטות של אמנון יצחק, תבין שאמנון יצחק הוא לא אחד כזה שיגרום לך להתאבד, כאילו, הוא בעד החיים, כאילו, הרי למה באנו לחיים? צריך לשמוע את הקלטות של אמנון יצחק. מה נראה לך שהיה מחזיק אותו בחיים? איזה דבר? הם היו לו חברים. הדמיון פורה, אדוני. נכון, מאמי, והוא מתועד הדמיון שלי על ידי אנשים. חבל רק שאתה מנצל אותו לדברים לא טובים. נכון, היית רוצה שאני אהיה עם טומי. מה נעשה? לא אמרתי שאני איתו, אמרתי שאתה... הבנתי, אבל מה נעשה? אתה יודע, יש אתר, יש אתר באינטרנט, קוראים לו... אני יודע, מכיר. אתה מכיר אותו? הם כותבים עליי הרבה. והם גם מפנים לאתר שלי שיראו אותי, שם. איך אני מודה להם? בלי לשלם פרסומת. אבל בין... אתה פחות סופר כמה נכנסים משם? יש, ברוך השם, בלי עין הרע. רק אני אגיד לך דבר אחד.
מהמכללה למנהל, לדוגמה, השבוע הגיעו שניים לקחת קלטות וידאו, והם אומרים שכל המכללה כמעט שם, צופים בקלטות ולוקחים קלטות טייפ, מורידים מהאינטרנט, מאצלנו מהאתר. www.shofar.net. אני מצטער, אבל ניסיתי להיכנס לשם והיה כתוב סליחה, אבל האתר לא פעיל ביום כיפור. נכון. מה רצית, להיכנס ביום כיפור? כן, למה לא? לא, אצלנו האתר מתפלל ביום כיפור. אבל אתה צריך לדעת, הם כתבו שם והם מתגאים שהם הצליחו להפריע בארבע הרצאות למדען ציגלר. הלכו להרצאות שלא ישבו והפריעו לו, הפריעו לו, הפריעו לו, הפריעו לו, והם מבסוטים. שלח להם אחד מהעורכים שלנו באימייל, תלכו להפריע לאמנון יצחק בהרצאה. אתה יודע מה הם ענו לו? פעם אחת אכלנו אותה, פעם שנייה כבר לא. אז אני אסביר לך, הם באו להרצאה שלי, חבר'ה ממרץ עם שלטים, נכנסו להרצאה, תגיד להם שאתה מדבר איתי עכשיו, אי אפשר. לא, לא, בסדר, צריך לענות, לא יפה. שלא ידאגו, לא איזה משהו. כן, אז עכשיו, הם ישבו... לא כמוך, אני באמצע עבודה, אבל לא חשוב. ברור, גם אני באמצע עבודה. עכשיו... על חשבוני, אבל כן. ברור, שילמת כניסה? שילמתי את המשכורת שלך. אבל לא שילמת. אני עובד במדינה לשלם... אבל אתה שילמת כניסה? החבר שלך הזמין אותי. אתה רואה? על חשבון החרדים אתה חי, וואלה, אני אומר לך. איי, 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 איי. הייתי מוכן לשלם כניסה, אם הייתי יודע שזה הולך למטה. אני רוצה לראות שתזמין אותי לתיאטרון הקאמרי על חשבונך. בבקשה. אתה מוכן? כן. כמה עולה כרטיס? 100 שקל. תן לי, אני אקנה לבד. לא. תבוא איתי, אני אקנה לך. עכשיו תשמע. תבוא, אני אקנה לך במקום. בסדר. אתה שומע? הם הגיעו להרצאה והם דיברו, דיברו, ניסו להפריע לי. יש לי שאלה, זה מקום ציבורי, זה מקום ציבורי, בשביל מה הכיפה הזאת? אתה יכול שתסלח לי, אני שם דברים, אבל שאתה רוצה אותך. אנחנו עם ישראל בהתקלמותו היפה. מי קדול? מי קדול? מי פה קדול? יש שרון פה? פה? עוד מה, הוא סגור, הוא סגור, אף אחד לא חודר לגמרי. הוא סגור, תראה לי את הקדוש הזה. איפה הקדול? איפה הקדול? תגיד לי, לפני ארון הקודש אתה מביא, עובר אלילים מטיף שאומר אני מעלה לשמות באור? למה? למה? אדוני היקר, בלי שום קשר, זה מקום כזו, זה המקום הזה כזו, המקום הזה כזו. בקיצור, הוצאתי עליהם קלטת, קוראים לה קלטת התגובה, עכשיו היא מופצת בכל העולם, גם הנכדים שלהם יראו איזה פשלות הם עשו כשהיו צעירים. אז הם לא רוצים להסתבך יותר, הם לא מגיעים, מקסימום חלקים טפסים בחוץ. בסדר, על עיני. אני אין לי בעיה, הנה, יש לכם טופס פה יפה, כתבתם עליי הרבה דברים יפים, אמנון יצחק גימטריה, איש כזב בוגד, נוכל בלב הדור, רמאי באמונה, מואס בדרך הטוב, אפס ובור, והכל בשם הרמב״ם. איזה יופי. אני מודה לכם, תפיצו עוד כאלה, תבזבזו את הכסף על שטויות. אנחנו מוציאים את הכסף. אתה מראת את זה, כי זה לא בשם הרמב״ם, להפך. בדיוק הפוך. אתה יודע למה? אז אתם לא יודעים אפילו מה אתם עורכים. אתם כותבים שהרמב״ם אומר, והרמב״ן אומר שאין לעשות מה שרוצים בגימטריה. וגם הרמב״ן אמר, אין אדם רשאי לדון בחשבון בגימטריה. ומה אתם עשיתם? מה ששניהם אמרו. מה שאתם מאמינים בזה, אנחנו פונים בשפה שלכם. זאת אומרת ששאתם כתבתם בדיוק את ההפך ממה שהם אמרו. לא, אז בדיוק. זאת אומרת, הם אמרו לא לעשות חשבון בגימטריה, ואתם כן עשיתם. אתה עושה. אני מעולם לא תשמע בקלטת שלי גימטריה אחת. אם תביא לי גימטריה שאני אומר,
אני מוריד את האנטנה. אתה סתם אומר, יש אחרים אולי מדברים. אם היית לפחות עקבי, בודק, יש לך טענות אמיתיות, אפשר לדון, אבל סתם לעליל, סתם לאשים בכל מקום. אבל זה טוב, תדע לך, כמה שאתה כותב יותר גרוע עליי, יותר קל מגיע לראות מי זה. אם תכתוב שאני טוב, לא יבואו, יפחדו. תכתוב, מפחיד, מסית, מדיח. אנשים אומרים, מה עד כדי כך, בן אדם כזה מסתובב ככה בכל מקום, ועוד לא עצרו אותו? חייבים לראות מי זה. הנה, תשמע. הוא אומר, זה אחת מן הסיבות שבאתי היום לראות אותך כאן. אמת. ועל עכשיו מה אני עושה? שמעתי קלטות שלך, שקיבלתי אותם דרך חוזרים בתשובה. האמת ששמעתי אותם בקטעים שנסעתי עם האוטו ואין קליטה ברדיו, אז שמתי את הקלטות שלך. חלק מהדברים שלך, אתה יודע מה? אולי פתחו לי איזה פתח למחשבה, בפרט על ה... נדבר על, בפרט על הדבר הזה שסיפרת שם סיפור שמישהו בא לבנק עם חי כפליים זה קניתי את הסיפור הזה, מצא חן בעיניי וקניתי אותו. אבל יש דברים שאני אישית לא מאמין בהם. למשל? אני לא זוכר כרגע מהקלטת. לא, עזוב את הקלטת, מה אתה לא מאמין? בלי קלטת. אתה התחלת לדבר על... על אלוקים. היום בבר זה... שיש על הבורא והנברא. כן. אתה מבין? אבל מי אמר שהבורא הוא יהודי? אני אומר, אם יש גם בורא, הוא ברא בני אדם. נכון. הוא בנה, הוא לא ברא יהודים. גם אני אומר. נוצרים. אני כמוך. גם אני אומר. זו הטענה שלי. ברור. אריסטוטלי, ומי שמקורו בכלל בפילוסופיה היוונית, ואחר כך הוא מאס איפשהו דרך הרמב״ם. סליחה, היוונים הגיעו אחרינו, אם אתה לא יודע. עכשיו אתה צריך להבין דבר אחד. הסינים היו קודם. הסינים לא היו קודם. לא היו קודם. כבר כ-4,000 שנה וגם היפנים. כן. הם עמים יותר עתיקים והם היו קודם. יותר מוצלחים. היו קודם בתור מה? אותו דבר. בתור מה? אותה דת. מה פתאום? סין מוזכרת בתורה ב-70 העמים שנפוצו בבבל. ואתה צריך להבין דבר אחד. עמים היו. תורה לא הייתה. אמונת אלילים? ודאי שהיה. הרמב״ם מביא בלכות עבודת זרה. בתחילת בלכות עבודת זרה, שאכן כל העולם האמין באלילים. עד שבא אברהם אבינו, שהכיר את הבורא מדעתו, חוץ מהמסורת שהוא קיבל מעבר סבו, והוא נקרא אברהם העברי, והאמת, מציאות הבריאה הוא עוברה מאדם, שים לב, מאדם, דרך שת, אל נוח, שם, בנו, והלאה לעבר, עבר לאברהם, יצחק יעקב, 12 שבטים ואלינו. עכשיו אני רוצה שתבין דבר אחד. שנוח שמע מלמך אביו, שחי עם אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. נוח דיבר עם אביו למך, שלמך אביו אומר לו, אני חייתי עם אדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. נוח נפגש עם אברהם אבינו. אברהם אבינו עד שלישי... איך הוא יכול להיפגש איתו? הם היה ביניהם איזה 500-600 שנה. אתה כנראה לא יודע את הגילים שהיו, מאמי. אדם הראשון חי 930 שנה. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה, ו-30 שנה וימות. ויהי כל ימי למך 77 שנה ו-700 שנה וימות. ויהי כל ימי נוח 900 שנה ו-50 שנה וימות. סליחה, אבל האנשים, בני האדם, לפני 40,000 שנה חיו בקושי 40 שנה מסכנות. למה אתה אומר כזה דבר? אבי, אני... מה זה למה אני אומר? אבי. כל החפירות שעשו באירופה ובמזרח התיכון, בחיים. אבי, נשמה שלי, תעשה... 40,000 שנה, יותר מהזמן שכתוב. אבי, תעשה לי את הנשמה שלי. אתה לא יודע היסטוריה. אני יודע היסטוריה. אתה יודע ארכיאולוגיה אולי, אבל לא היסטוריה. תקשיב... ארכיאולוגיה, אין שום זכר
לשום סיפור בתנ״ך עד אולי תקופת דוד. תגיד לי, מה אתה מדבר שטויות שתהיה בה? בגלל זה אתם מנסים לפגוע בארכיאולוגיה, בגלל שהיא לא נכון. אתה רוצה שאני אראה לך שנמצאו חומות יריחו שהן שקועות בתוך... לא שייך. אתה רוצה שאני אראה לך... היו סביב כל... אראה לך את תיבת נוח, אבל לא שקועות בתוך. אתה רוצה שאני אראה לך את תיבת נוח? מחקר. חומות יריחו אכן נפלו. מחקר מדעי וארכיאולוגי חדש שיצא לאור בימים עקבים בארצות הברית מוכיח שהסיפור התנ"כי המפורסם על כיבוש יריחו ונפילת חומותיה לרגלי יהושע אכן אירע במציאות, בניגוד למה שסברו רוב החוקרים עד היום. המחקר שנערך בידי הדוקטור בריינט ווד, ארכיאולוג מאוניברסיטת טורונטו, המתפרסם בגיליון החדש של ה-Biblical Archaeology Review, מוכיח שיריחו אכן נהרסה בשנת 1400 לפני הספירה. בדיוק התקופה בה הגיע עם ישראל, בהנהגתו של יהושע, לאחר 40 שנות נדודים במדבר, לארץ ישראל. בטח שקועות בתוך כחול כחול. אתה רוצה שאני אראה לך תיבת נוח מנוח? איפה? בבקשה, תראה לו דוד. דוד. אני עם פירוטכניקה ואמצעים קולנועיים יכול לעשות הכל. לא! סרט אמריקאי אורגינל תיעודי. גם הם מטומטמים כמוכם. איי, איי, איי. גם הם מאמינים באמונות כאלה. אבי. אבי. אמריקאים לא דוגמה. אבי, אתה יודע שיש ביקורים בתיבת נוח? בסדר, גם אני מחר יכול לשים תיבה ליד הבית שלי לקחת עשר... אתה יכול להשקיע אותה בתוך הר ערערת? עם בולדוזר מה שאתה רוצה, ואני... בהר ערערת! $10 קניק... 5 קילומטר למעלה! ואני יכול לקחת... אתה יודע שמגיעים לשם רק עם הליקופטר? בסדר... בולדוזר! גם אני אקח... בהר ערערת! כן? מה שאתה רוצה, אני יכול... איי, כמה שאתה, אני אומר לך משהו... אתה עברת את העבמי. עברת. גם זה שטויות. נראה לי שאתה חוצני. כל מיני משוגעים שמאמינים בזה במקום אלוהים. תכף, הנה, דוד יראה לנו. אני אענה לך. תיבת נוח. How many saw the CBS special a couple years ago about Mount Ararat, Noah's Ark, covered in the ice, all that stuff? Look, I know the Turkish government did a lot of study on it. They think it's Noah's Ark. They even built a visitor center. You can see the picture here of the visitor center. Now, you don't want to go visit it now, though, because it's a very politically unstable place to be. There were about 100 people killed in the last year over there because Hussein, ran all the Kurds out, and they're fighting all over that area, so don't go visit Noah's Ark. But the Turkish government studied it, and they said, yeah, we believe that is Noah's Ark. ובכן, בעיתונות, במעריב ובידיעות אחרונות, התפרסמה גם כן כתבה בנושא הזה של מציאת התיבה, ובה נאמר שהמידות של התיבה שנמצאה תואמות בדיוק להפליא את המידות הכתובות בתורה, והיא מורכבת משלושה קומות בדיוק כמו שהתורה אומרת. וגם אם אני הייתי ממשלת טורקיה הייתי עושה שמה... איך עלתה תיבה למעלה 5,000 מטר שאי אפשר לעלות לשם רק עם... תואי לומר לנו מי אותו אדם שדיבר שם? מי דיבר? זה כומר. כומר? כן. ראית שהוא כומר? ככה מדברים הכמרים, המטיפים הפרוטסטנטים. ואתה אם ככה כומר חילוני? אין דבר כזה. גם זה אין דבר כזה. כל מי שחוקר הוא כומר? הוא לא חוקר. אם... לא, איך אתה כומר? הוא היה חוקר בצורה מדעית, לא היה מדבר שטויות, כי הוא לא יודע על מה זה תזוזת היבשות, הוא לא יודע שאנטארקטיקה הייתה פעם על קו המשווה ואיזנקה. סליחה, תנודת היבשות, אתה למדת בבית ספר תיכון, מאמי. ומי אמר לך שהייתה את התנודה והקו האפריקאי-סורי? רק תסתכל על המפה. רק שנייה, מוטל. תסתכל על המפה, תסתכל גם אתה. נו, אפריקה לא מתאימה לאמריקה בדיוק. מי שמתאימה? זה סימן שזה נפרד. זה הכל זה אומר שזה מתאים? אם אני עכשיו מתאים בגובה לאיזה בחורה, אז אנחנו צריכים לנסה? בדקו גם את מבנה הצמחים ואת סוג בעלי החיים ואת כל הדברים. בדיוק הפוך, אין קשר בין היבשות. מה שיש בזאת אין בזאת, ומה שיש כאן לא כאן. הסלעים לא משתנים, נכון? והעצים? וגיל העולם שמשתנה לפי היקף העצים בכל העולם כולו? ושגיל העולם היום לא עולה על 6,000 שנה מדעית? שטות גמורה. שטות! 6,000 שנה! אין מדען אחד משנת 1977
שסתר את המחקר הזה שתראה עכשיו. בבקשה, גיל העולם. אני עוד מעט יוצא, אני פשוט לא מסוגל. ברור! איך מטעים אתכם בבית ספר שנים על גבי שנים, ואתה לא מבין שאתה שבוי ביד חינוך רמאי ושקרן שעובד עליך מקטנות. קראת אי פעם המדעי? הנה, בבקשה אנחנו נראה ואחר כך נדסקס. But is there any published scientific evidence which challenges the evolutionary view of an ancient Earth and supports a young Earth? Scientist Dr. Robert Gentry, while working at the Oak Ridge National Laboratory in Tennessee, has found just that, publishing evidence which challenges the long time period of Earth's history. In 1977, the Research Communications Network published a special breakthrough report on the results of Dr. Gentry's scientific publications, characterizing their implications as follows. Current physical laws may not have governed the past. Earth's primordial crustal rocks, rather than cooling and solidifying over millions of years, crystallized almost instantaneously. Some geological formations thought to be 100 million years old are in reality only several thousand years old. Grant these propositions and any researcher will tell you, the entire structure of the historical natural sciences would dissolve into formlessness. Few certainties would remain. Yet these very possibilities and others equally challenging have been suggested in a remarkable series of papers published over the past several years in the world's foremost scientific journals, Nature, Science, and Annual Review of Nuclear Science, among others. From Research Communications Network, Breakthrough Report 1977. Vast energy resources. Before we can answer the question as to the age of coal and the time of its formation, we need to ask the question, where did coal come from? Here in this coal mine in Price, Utah, we have the answer. Here is a log almost completely turned to coal. There are thousands of such logs in this mine and in other mines here in the Price area. This fact tells us that given the right conditions of pressure and temperature and water and time, that wood and other vegetation will turn to coal. The question is, how long did it take for that to happen? In 1976, I published my results of the studies on these logs in the October 15, 1976 issue of Science. Here's what I said in this report. Such extraordinary values, referring to these lead-uranium ratios, admit the possibility that both the initial uranium infiltration and coalification could possibly have occurred within the past several thousand years. In other words, I was suggesting that coal could form very rapidly, geologically speaking. It contradicted the conventional way in which people have thought about the formation of coal. What was the reaction of the scientific community to this new data? I received a letter from Professor Raphael Kasman of Louisiana State University several months later, January 27, 1977. Dear Dr. Gentry, I have been patiently scanning the letters section of Science since the publication by you and your colleagues of your findings on radio halos. The silence is deafening. I think it can be interpreted as stunned silence. Your results will not greatly trouble the engineer, but the impact on the science of geology in possibly changing the accepted views as to the duration of geologic time will be felt for many years. Very truly yours, Raphael Kasman. Soon thereafter, Professor Kasman organized a symposium. It was entitled, It's About Time,
4.5 billion years. Is the Earth really 4.5 billion years old? When the results of the symposium were written up and published in the September 1978 issue of GeoTimes, here's what was said. However, since the deposits from which the coalified wood was obtained are considered to be at least of Cretaceous age and possibly of Jurassic or Triassic age, the ratio between uranium-238 and lead-206 should be low. Instead, some such halos have been found with uranium-lead ratios ranging from about 2,200 to over 64,000. If isotope ratios are to be used as a basis for geologic dating, then presently accepted ages may be too high by a factor of 10,000, admitting the possibility that the ages of the formation are to be measured in millennia. Translated, that means several thousand years for the formation of coal and all of those geologic formations. This information has remained unchallenged and unrefuted in the open scientific literature since it was published in 1976. ברור, המדענים של אבי. המחזירים בתשובה... עוד שנייה אני מסיים. האם זו התיבה של נוח? הנה כאן היא מצולמת על הרי ארארת, עיתון ידיעות אחרונות. מידות כלי השייט שנחשף כאמור תואמות בצורה מדויקת את המידות שמופיעות בתורה, כ-150 מטר אורך על 25 מטר רוחב, ודגימות מהממצאים כבר נשלחו לאוניברסיטת אוקספורד לבדיקות כימיות כדי לקבוע את גילה של הספינה. ותיבת נוח, הקשר, השתיקה שהיה במשך השנים נחשף, והיום יש את כל הנתונים. מה נעשה עיוני? ככה המצב. הארכיאולוגיה נוצרה רק בשביל לאמת את תורתנו הקדושה. סיינטיפיק ידיעות וסיינטיפיק מעריב. היווה, בסיינטיפיק אבי כוזרי. אוקיי. אנחנו מודים לך לערב זה, אבי. אבל אתה מוזמן... לא, צריך להדגיש שלדברים האלה אין שום ערך מדעי. ברור, ברור. ברור, אתה אומר. פרוטסטנטי. אתה קורא... אתה יודע מה, אתה מוכן להגיד שאתה... לא, אתה קורא. אתה מוכן לך... אתה קורא. ומה אתה מבין אחרי שאתה קורא? אני מבין ששום אדם, שום פרופסור... מה עם זה? The most scientific journals, Nature, Science, and Annual Review of Nuclear Science, among others. United States of America. אתה שמעת על סטיבן הוקינג? הוא בשבילך מדען? הוא בשבילך מדען. מאיפה אתה מכיר אותו? מאיפה אתה מכיר אותו? שניים מספריו. קראת שניים מספריו. ומה הבנת? ומה הבנת? שגיל העולם הוא 10 מיליארד שנים. ממנו? ממנו. איך נוצר העולם, הוא אומר? סוקר את תיאוריית המפץ הגדול. ואיך נוצר העולם, הוא אומר? היה לחץ. קראת שני מחקרים, שני ספרים אפילו. מה הוא אומר בסוף, איך נוצר העולם? האפונה. המפץ הגדול? כן. דבר שנקרא יקום האינפלציון, יש תיאוריה חדשה. איך, איך? למה צריך חדשה? היא שנה לא טובה. בסדר. הוקינג כתב... כן. לא רואה כלום, מה הוא אומר, איך נוצר העולם? יש את תיאוריית, הוא כמדומני דוגל בתיאוריית המפץ הגדול. שואל, אבל מה הוא אומר, איך נוצר העולם? הוא היה תאיס, מה יש לו להגיד? לא, לא מספיק לי. איך לא... כשהוא אומר שהיה מפץ גדול, איך נוצר העולם? קראת שני ספרים. כן. נו, אז איך נוצר העולם? לפי סטיבן הוקינג, איך נוצר העולם? בשורה האחרונה של הספר כתוב שכנראה יש אלוהים. סליחה. בשורה האחרונה של הספר היא נותרה. סליחה. כנראה יש בורא לעולם. יותר מזה אני אגיד לך. הוא אמר שהאלוקים מתעתע בנו. אני קראתי. הוא כתב את זה. הרי לך, דוד, תביא לי את סטיבן. עד שאתה מכיר סוף סוף מישהו, אני אראה לך כמה אתה לא מכיר אותו. הוקינג לא חיכה שהמציאות תפריך את התיאוריה ועשה זאת בעצמו. השבוע הוא פרסם עם שותפו למחקר הסבר חדש להיווצרות היקום. הנקודה שממנה החל הכל, אומר הוקינג, הייתה שם תמיד. המפץ הגדול יצר את הזמן כפי שאנחנו מכירים אותו. היקום ימשיך להתפשט לנצח. כוכבים יתרחקו אחד מהשני עד אין סוף. An expanding universe
does not preclude a creator, but it does place limits on when he might have carried out his job. הוקינג משוכנע שבקרוב אולי עוד בימיו ניתן יהיה לפתור את כל חידות היקום ולתת מענה לשאלות שרק בודדים יודעים את התשובה עליהן. If we find the answer to that, it would be the ultimate triumph of human reason. For then we would know the mind of God. פה בעצם מגיעים לנקודת המשבר, שאתה לא יכול ללכת לאחור עם הפיזיקה עד אותה נקודה סינגולרית, מפני ששם כל החוקים מרוסקים. ולכן אי אפשר לגזור מאותו מקום שום דבר חדש. ולכן הפיזיקה בבעיה. אז הנה בא הוקינג ומציע פתרון. בואו נגיד שזה לא היה נקודה מנקודה מתמטית הקטנה ביותר שאפשר לעלות על הדעת, אלא זה היה מין איזשהו גל קטן, גוף ישות קוונטית כזאת, גלית, ששם יש בכל זאת קצת מרחב ויש קצת זמן. זה לא כמו גל קלאסי שיש לו משמעות, אלא זה הכל פלקצואציות שבהם אי אפשר להגדיר מרחב וזמן, רק שהפלקצואציה הזאת מגיעה לאותו רגע של מה שאנחנו קוראים תחילת היקום, המפץ הגדול, אחרי זה מתחילים להיווצר שם קשרים שאפשר לתאר אותם כמרחב וזמן. לפני זה אי אפשר. אז במה הועילו חכמים בתקנתם? כלומר, במה הוקינג פתר בעיות, גאל את הפיזיקה, נאמר, באיזה שם דילמות או משם מצבים פרדופסליים שהם לא היו קיימים, שהיו קיימים בנקודה סינגולרית ולא קיימים במודל שלו. הוא לא עושה את זה, ואף אחד לא טוען שמה שהוקינג עשה זה מת. הוא טוען, הוא טוען עוד דברים שהפיזיקאים אחר כך לא הסכימו איתו, וגם הוא עצמו שינה הרבה פעמים את דעתו. לא, אף אחד לא חושב שיש פתרון לבעיה הזאת כיום. בעיית תחילת היקום. אף אחד לא חושב שיש פתרון לבעיה הזאת כיום. אני חושב שהשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא, האם הניסוח שלנו של חוקי הפיזיקה, הניסוח המתמטי שלנו, הוא הניסוח היחידי האפשרי. ונראה לי שיהיה מאוד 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 קשה לענות על שאלה כזאת בצורה מוחלטת. מה זה פיזיקה? פיזיקה צריכה לתאר תמיד דברים על סמך דברים אחרים, אי אפשר להתחיל מכלום. אז אנחנו צריכים תמיד להניח איזה שהם אקסיומות שבעזרתם אנחנו מסבירים דברים אחרים, ולמה האקסיומות האלה נבחרו זה עניינו של אלוהים, כן. ולמה האקסיומות האלה נבחרו זה עניינו של אלוהים, כן. בבקשה. גם איינשטיין, אתה רוצה לראות את איינשטיין? די. והראה לך שאיינשטיין נאמין בבורא עולם ובגלגול נשמות? תיאוסופי. Or the theosophical principle has been a motivating influence on many prominent people. From Einstein to the great 18th century inventor and scientist Benjamin Franklin, to the early and lifelong member of the Theosophical Society, Thomas Edison, this is the common background of truth upon which they all draw, the perennial philosophy, as Aldous Huxley called it. And the scientists of the mind, too, have found echoes in theosophy. Carl Jung, Nietzsche, Schweitzer, all had known and documented affinities with the concept of reincarnation, which, as we know, is basic to theosophy. מה זה משנה? גם יוסי שריד אוכל חזיר, הוא מאמין באלוקים. זה לא אישו בכלל. זה אישו, בואו תשמעו את המדען סטיבן הוקינג שהוא מעריך. תיאוריה חדשה של המדען סטיבן הוקינג, היקום נולד מגרגר אפונה. סטיבן הוקינג עשה זאת שוב, המדען הנכה שנחשב לאחד מגדולי הוגי הדעות בעולם, הכריז כי הצליח לפתור את חידת היקום. בקרוב הוא עתיד להציג את התיאוריה שלו בפני הקהילה המדעית שכבר מחכה בקוצר רוח לבשורה החדשה. עולם המדע מאת אורנה ננר, לונדון. עולם המדע עוצר את נשימתו אחד מגדולי הדור, המדען, הגאון, סטיבן הוקינג. עומד להודיע על תגלית חדשה שלו, העולם נוצר מפסוליה. תגלית המאה, הוקינג, תגלית ששווה פרס נובל.
תשמעו מה כותב דוקטור עמוס קרמל. תראו מה זה מדע, מדע מודרני, שהחמוד הזה זוכה ללמוד אותו וקורא ספרים ומבזבז את חייו על זה. בראשית היה המפץ הגדול. כלומר, אולי היה משהו לא ברור ולא ידוע לפני כן, ואיננו יודעים איך נולד המפץ הגדול עצמו, אבל רוב המדענים מניחים כי לפני 15 מיליארד שנה התרחש המאורע המוגדר הראשון בתולדות היקום המוכר לנו. תשמעו ידיעה מדעית, אני חוזר, תראו מה זה ידיעה מדעית. אולי היה משהו לא ברור ולא ידוע, ואיננו יודעים איך נולד, אבל רוב המדענים מניחים כי לפני 15 מיליארד זה התרחש. זה מראה לך שאינך מבין מה זה מדע. רק הדת מתיימרת להגיד ש... רק דוקטור עמוס קרמל מסכן. לא, לא, אתה לא... לא יודע כלום, לא מת על נושא. המדע הוא דבר זהיר. אומרים מה... זהיר, נכון? נכון? אומרים... אין פצצות אטום. נכון, נכון, נכון. אין נכון, נכון. ומי עשה את זה? מדענים. מי המציא את האטום? סטיבן הוקינג? לא סטיבן הוקינג. ואיך אתה שמורכב מהרבה אטומים לא מתפוצץ לנו פה? אולי כן, קצת, בפנים. אבל איך זה? מי המציא את החלקיק הקטן בעולם? סטיבן? יוסי שריד או אבי? אוקיי, אתה יודע מה? לשיטתך... מי ברא לנו את המולקולה? לשיטתך, נאמר... זאת אומרת... רגע, לא קיים במדע. איך? המושג בריאה לא קיים במדע. לא הבנת למה? כי המדע מתעסק רק במה שמונח לפניו, ואינו יכול להתעסק במה שלפני פניו. אנחנו מתעסקים בלפני, והם מתעסקים בקושי במה שמצוי לפניהם. והם מודים, הם מודים. אין אנחנו יודעים איך זה התחיל. אנחנו דיברנו על בעיית תחילת הזמן, איך זמן יכול להתחיל באיזושהי נקודה, ואם משהו מתחיל בנקודה מסוימת בזמן, אז תמיד אפשר לשאול מה היה רגע אחד לפני זה, והנה הפיזיקאים אומרים לנו, השאלה הזאת היא לא לגיטימית, היא בלתי חוקית. הזמן, אתה לא יכול לשאול מה היה לפני תחילת היקום, כי לא היה אפילו זמן לפני זה. טוב, בוא נסכים לא. בינינו, כן. שאני כן יכול לשאול, זאת אומרת, אני יכול לשאול, לשאול אבל אני לא תקבל תשובה. פיזיקאים שתשובה לשאלה המאוד נאיבית הזאת, ועל מה היה קודם. לא יודע... הרמב״ם אומר שאי אפשר להוכיח... הפוך, הרמב״ם פותח את ספרו בשורה הבאה. יסוד היסודות בעמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון, ממציא לכל הנמצאים. אבל אתה צריך להאמין דבר אחד, הידיעות שלך שטחיות מאוד, לא התעמקת מעולם. אני אכנס לכל דבר למה. ברור, כי אין לך יד באחיזה שם. אבל אני אסביר לך. באווירה כזאת אי אפשר. אפשר מותק, נתתי לך את כל הזמן. תראה את הספרייה. אבי, הספרייה, אתה יודע איזה שטחים יש לי? אז מה, אז אני שטיח? אם יש לך ספרים, אז אתה ספרן? אלא מה? ספרים עושים לקישוט. כל עורך דין יש לו ספרים, אז הוא יודע את כל מה שכתוב. אלא מה, אתה צריך להבין דבר אחד. אתה שטחי. אם היית לומד כמוני בתור חילוני לשעבר, לא רק לומד את החילוניות, אלא גם את הצד השני, היית נכנס, משקיע שנה אחת, שנה אחת לבדיקה. מה? כן, תגיד, תגיד להם רגע. לא, לא, דבר, תגיד להם. לא, לא, זה... לא, לא, עכשיו מודיעים לו בקשר לספרים. ובכן, אתה תקשיב, אתה לפחות, אתה עוד צעיר, אתה מבין שלא תגיע לגיל שלו ותסתבך. אתה תשקיע שנה רציני, שנה אחת מהחיים שלך, כנגד 17-18 שנה שהשקעת, שנה אחת, תתייחס ברצינות, מה פירוש? אל תאמין, תבדוק. תבדוק, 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 תבדוק. אחרי שנה, שנה נגזמתי, אבל אני אומר, שנה, תשב ואחר כך נראה. אם תאחוז במה שלמדת עד אותה שנה או אחרי אותה שנה. אני מבטיח לך, לא, אתה היית רק בסמינר, זה הכל. אני אגיד לך, אתה תדע לך רק דבר אחד.
אתה, אחרי שתבדוק שנה, אני מבטיח לך שאתה תחזיר בתשובה יותר טוב ממני. אתה יודע למה? כי אתה סובר שאתה אדם אמיתי. אתה לא כזה, אבל אתה סובר כך. אם תיקח את האתגר הזה... אדוני בוחן כליות בלב? מה זה? לפחות. אם אתה תיקח את הדברים ברצינות ותתמודד מול האמת שהיא שייכת לך, לא לי. לך היא שייכת, לכל אחד. אם תבדוק את הדבר הזה, אני מבטיח לך, לא תהיה לך ברירה, אתה תהיה אמיתי אמיתי. נו, די, לא יפה. אבל מה לא נשמע? אבל חבר'ה, צפון תל אביב, אני חשבתי שאתם יותר מכבדים. אנחנו מיעוט במדינה, ורוצים שיכבדו אותנו. גם הם מיעוט פה הערב, צריכים לכבד אותם. לא נורא, מה יש? תענה לכולם ששואלים אותם. תצביעי. אבל אם אני שם... מה השאלה? אני הייתי במספר הצעות והשתכנעתי, אולי אתה תשכנע אותי, אתה מנהל איתו... בבקשה, מה השאלה? אני רוצה לחזור בתשובה ואין לי משהו משכנע. מה השאלה אבל? זה שאתה מדבר... עזבי אותו, מה השאלה? חמש פעמים, מה השאלה? השאלה היא שלא קיבלתי תשובה על הדעת שהכל אמת לעמידה. הבנתי. אתה מנהל איתו... שמעתי, את נשואה? נשואה פלוס. אם אני אשכנע אותך, את חוזרת בתשובה? רק אם תשכנע בעזרת השם בלי נדר. את יותר טוב ממני כבר. עכשיו אני אגיד לך. אני אתן לך אפשרות, בבקשה. רק רגע. מה חסר לך? את מאמינה שיש בורא לעולם? כן ולא. מה זה כן ולא? לא במאה אחוז. לפי דעתך העולם יכול להיווצר סתם ככה? לא. לא. מוכרח שיש מתכנן? כן. מוכרח. אז חייב להיות... התחלת עם זה בורא ונברא. נכון. לא חשוב. לא חשוב, לא חשוב. זאת אומרת, שעון לא יכול להיווצר מעצמו, נכון? ודאי שיש מתכנן מאחוריו. העולם הזה יותר מורכב משעון. ודאי שיש מתכנן מאחוריו, נכון? זאת אומרת, הבריאה הזאת מתוכננת, כל היוניברס הזה, יש בו חוקיות שמתאימה לקיום האדם. כל היחס שיש בין הכוכבים, כל היחס שיש בין שמיים וארץ, של מים שמתאדים ויורדים ומשקים את האדמה, ושל צמחים וזרעים בקשר שביניהם, וחיות ומאכלם שנמצא, ואוויר שנמצא בכל מקום, ואוכל שלא נמצא בכל מקום, כי אפשר להחזיק מספר ימים בלא אוכל, אבל אי אפשר סנטים אחד בלי אוויר. עולם שמתוכנן בדיוק למציאות האדם. יתרה מזאת, כל המחצבים וכל המתכות וכל מה שנמצא זה רק לאדם. אלמלא האדם, בהמות, חיות, עופות ודגים לא משתמשים בהם. זאת אומרת, הכל נברא לצורך האדם. אם כן, אני האדם, אני מרכז הבריאה. אם אני מרכז הבריאה ונבראתי וכל הבריאה הוכנה בעבורי, מהו התפקיד שהוטל עליי? מה התפקיד שהוטל עלייך? האם באת לעולם לחיות? אז למה את מתה? אני לא מתה, אני חיה. את תמותי. גם אתה תמות. נכון. ואם באנו למות? כולם ימות. אם באנו למות, בשביל מה לחיות? זאת אומרת, חייבת להיות תשובה לשאלה הזאת שהיא העיקר למהות שלך. אי אפשר להסתובב בעולם בלי לדעת למה אני כאן ולמה אני צריך ללכת. ואם אני צריך ללכת, בשביל מה באתי? להשאיר עוד אחד שילך אחריי, עוד שניים שילכו אחריי, ושהם יביאו עוד שילכו אחרי. אם הכל הולך ונגמר, בשביל מה באנו? מה התכנון? האם אדם ימציא דבר בשביל שיתקלה אחר המצאתו? האם אדם יקים בניין בשביל לדוח אותו עד דק? את מביאה ילדים לעולם שבסוף יהפכו לחול. את מביאה ילד ואת יודעת שיום אחד הוא יכול להיפטר ואת עוד חיה. בשביל מה הבאת אותו? בשביל מה השקעת בו בלימוד?
שמה נתת לו וענקת לו, אם את יודעת שבסוף הוא מיועד לזה. אף אחד לא מביא ילד בציפייה שחס וחלילה יקרה משהו. אבל הוא יודע שכך יהיה. אז מה התכלית? את יודעת שיש הרבה אנשים שלא מתחתנים בעולם בגלל הסיבה הזאת. כי הם אומרים, בשביל מה שאני אביא כאלה שימותו כמוני, אני אחיה עד מתי שאני צריך ואני לא מתחתן. יש הרבה כאלה בעולם. אבל אני שואל אותה אחת שאלה. איך יכול להיות אני נמצא פה בעולם, אני עתיד ללכת, ואני לא יודע בשביל מה באתי. את יודעת איזה פספוס זה? איך יכול להיות יצרן שלא נותן הוראות יצרן? אם יש יצרן בורא עולם שברא את העולם, והוא ברא מוצר, הוא צריך לתת הוראות יצרן. איפה הוראות יצרן? מה את אומרת? בלי ההתגלות האלוקית במעמד הר סיני לעיני מיליונים, בלי הנביאים שהיו בכל דור ודור ואמרו לנו עד עכשיו מה יהיה, בלי המכתב, מכתב אלוקים חרוט על הלוחות תורת ישראל שניתנה במעמד של מיליונים, באמת הייתה לך בעיה, לא הייתי יודעת למה את כאן. אבל אחר שהיצרן בעצמו התגלה ונתן את ההוראות יצרן, כשקדמו לזה הוכחות למציאותו בעשרת המכות במצרים, כשהוא נתן מכות על המצרים ועל היהודים לא, והוציא אותם ממצרים וקרא להם את הים והאכיל אותם 40 שנה לחם מן השמיים, מן, לא נס חד פעמי, לא תרגיל, 40 שנה נס, להוליך מיליונים במדבר כולל ילדים קטנים בלי ביגוד, בלי הנעלה. איך אפשר לקיים עם שלם של מיליונים במדבר תחת השמש? מי שולח עם לגאול אותו ומניח אותו במקום שהוא הכי מסוכן? מיטה בצמה, מהחום, נחשים, עקרבים, חיות רעות, מיליונים הפקר. הוא שומר עליהם 40 שנה בתנאים לא טבעיים. מים מבאר שמתגלגלת איתם. ענני כבוד שחופפים עליהם ומכסים אותם מפני החום. לחם שיורד מן השמיים. ענן שמוליך אותם. בלילה חושך יש להם ענן של אש, עמוד אש. הם מוסתרים מעיני האויבים. 40 שנה, לא יום ולא יומיים. ואחרי כל זה, נותן להם את התורה במעמד הנשגב לעיני מיליונים, לא רק יהודים, גם גויים, לכן זה הבסיס לתורות האחרות. ואחרי כל זה הוא מבטיח שיבואו לארץ, וילחמו עם 31 מלכים, עם של עבדים שיצא ממצרים, נלחם נגד 31 מלכים ומנצח כמו שהובטח לו. ומאז עד היום 3,300 שנה כל הנבואות ששלח ביד עבדיו הנביאים מתקיימות בנו, ואני ועד בזכותם קיימים פה, בזכות הגרעינים השחורים שאנחנו מחזיקים את ספר התורה הזה, כל העולם נגדנו גם היום, ואנחנו קיימים ואומות נמחקו מן העולם. לא אשור, לא בבל, לא רומי, לא מצרים העתיקה, שום דבר לא נשאר. ואנחנו חיים וקיימים וממשיכים את אותה מסורת בת אלפי שנים בלא תזוזה. אנחנו יהודים ללא שינוי. ישראל רוצה שינוי, כי לא היה לה עבר לישראל החילונית. העבר שלה התחיל לפני 50 שנה. אז היא כבר אחרי 50 שנה רוצה שינוי, היא מבינה שהיא טעתה, לא היה טוב. אנחנו יהודים ללא שינוי, 3,300 שנה. כי דבר אמיתי לא צריך שינוי. הבן? עוד שאלה יש לך? כן, בבקשה, הגברת פה שרצת לשאול. התנאים האלה יצאו
מה שאתה הגעת לנקודה הזאת שגילו את החלקיקים. כל חומר מורכב מחלקיקים קטנים. המדענים עדיין לא הגיעו לתשובה איך החומר מוצק, למה החלקיקים לא מתפוררים. אם זה עץ, אם זה מתכת, אם זה זה. זה רציתי שהשניים האלה שישבו פה, שני הגאונים, לשאול אותם אם מישהו מאלה שהם קראו מצא מה התשובה, כי מדענים עוד לא יודעים, הם טוענים שזה כוח עליון. זאת אומרת. שמחזיק את הדברים האלה. ברור. בכל אטום... איך את קורא לזה כוח עליון? בכל אטום יש פרוטונים, ניטרונים ואלקטרונים שנעים כל הזמן. והם נעים, הנה השולחן הזה למעשה מסתובב כל הזמן, חלקיקיו מסתובבים. למה הוא לא נפרד? למה הוא לא גולש? למה הוא לא נשפח? למה? מה הסוד של זה? איך העולם, תקשיבו טוב, העולם הוא כדור. הנה העולם כדור. אם אני הייתי אומר למישהו לפני 200 שנה שהעולם כדור, ויש אנשים שהולכים כאן, רגליים למטה והראש למעלה, ויש אנשים שהולכים כאן, רגליים למעלה והראש למטה, ולא נופלים, היו אומרים שאני קוקו. העולם כדור. האוקיינוס, שני שליש מהעולם מקיף את הכדור. איך המים לא נשפחים למטה? אז יש כוח, קוראים לו גרביטציה. כוח, קוראים לו גרביטציה. לא יודעים מה הסיבה, אומרים כוח. מה נקרא לו? גרביטציה. זהו, אז זה נגמר הסיפור. ומי עשה את הכוח הזה שישמור על זה שהכל ילך לכיוון המרכז? מי עשה זאת? סטיבן הוקינג? אלא בגמרא כתוב את הכלל הזה של כוח המשיכה. זרוק חוטרה העבירה, העיקרה קאי. זרוק מקל עץ למעלה, והוא יחזור לשורש שלו למטה. למה? יש כוח משיכה. הקדוש ברוך הוא עשה זאת. איך אנחנו מברכים כל בוקר, ברוך אתה השם? אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו, נקבים נקבים, וחלולים חלולים, מהם סתומים, מהם פתוחים. כן, יש לנו איברים סתומים, יש לנו פתוחים. שאם יסתם אחד מהם, או ייפתח אחד מהם, אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת. ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. ברכת היום את הברכה הזאת, גברתי? לא. למה לא? אם אני אקח בלון ואני אעשה בו חור, יצא אוויר? איך אנחנו מלאים חורים והנשמה לא יוצאת? מי זה המפליא לעשות שמשאיר אותה בתוכנו? וברגע שהוא מחליט שהיא תצא, פשוט היא מתעדה לה, ואדם נופל באמצע הרחוב. מי החזיק אותה כל השנים? יש איזה מסמרים, איזה בריח? הכל פתוח. אדם יכול ללכת לישון ולא לקום בבוקר. הנשמה לא חזרה. לכן אני מודה בבוקר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. ואת רוצה לראות מי היו המדענים שלנו? הנה, חוברת תורה מן השמיים, תראי איזה מדענים יש לנו. שמעת על המדען רבי שמעון בר יוחאי? את חושבת שהוא היה רק רבי, את לא יודעת שהוא היה מדען, בלי קוונטים. בואי תראי. רבי שמעון בר יוחאי מגלה לנו בזוהר הקדוש, שמעת על הספר הזה, הזוהר הקדוש? כל יישובה מתגלגלה בעיגולה כחדור. כל העולם מתגלגל בעיגול כחדור. לא רק שהעולם כדור, אלא הוא גם מתגלגל כל הזמן. אילן לתתה ואילן לעלה. יש כאלה למעלה ויש כאלה למטה בכדור. בכל עינון בריין משניין בחזווי ומשינוי יד האווירה. כל הבריאות בעולם משונים במראיהם, בקלסטר פניהם, בצבע עורם,
לפי שינוי האקלים, לפי כל מקום ומקום. זה דברים שנתגלו רק בעשורים האחרונים. ויש מקום בעולם, הוא אומר, שמאיר לאלה, חשוך לאלה. הוא יודע על אמריקה לפני 2000 שנה, לפני קולומבוס, למרות שקולומבוס היה יהודי, לא מגיע לו את הכבוד לרבי שמעון. אז הוא אומר, יש מקום שכשלאלה מאיר לאלה חושך, לאלה יום ולאלה לילה. הוא אומר, יש מקום שכולו יום ולא נמצא בו לילה, רק שעה אחת קטנה בקוטב. איך הוא יודע את זה לפני 2000 שנה? והוא ממשיך ואומר כאן שכל זה נמסר לחכמים בסוד, סוד השם ליראיו, מספרו של אדם הקדמון, אדם הראשון שנברא על ידי הקדוש ברוך הוא, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, הוא כתב ספר, ספר תולדות אדם, ובספר הזה הוא גילה את סודות הבריאה, וזה נמסר דור אחרי דור עד חכמי ישראל. זה קצת מה שאני אומר לך, מהידיעות המדעיות שמצויות אצל חכמים. ויש פה עוד כמה דוגמאות, תקחי את החוברת בסוף הערב ותרווי נחת. העם הזה הכי חכם בעולם. העם הזה לא טיפש, גאוני עולם היו בו, וכולם בדקו את התורה מאלף ועתיו. אז אני שואל אותך שאלה, אחרי שזה עבר בדיקה של 3,300 שנה, וכל אומות העולם מודים בספר התורה, אז אנחנו באים ומכחישים את מה שקיבלנו, את המקור? כן? בואי אני אראה לך. יש כאלה כמו השניים האלה שבאו לכאן בשביל להפריע, אבל בשביל הסרט שאני אעשה מהם אני הייתי צריך לצלם. אני אגיד לך, הם מפיצים גם דפים, את שומעת שיש להם כאילו קושיות על התורה, כל מיני קושיות. אז אני רוצה להגיד לך פה קטע קטן, יצא חוברת עכשיו שעונה על כל הקושיות של כל המקשים. ביניהם כתוב כך, הנה בעם ישראל מצויים מאות מדענים ידועי שם בכל השטחים, והם עולים בידיעותיהם המדעיות, ובוודאי בידיעותיהם התורניות על כאלה שהיו פה ודומים להם, ובוודאי ובוודאי עולים עליהם בדרגת המוסריות בחיפושם אחר האמת. כך למשל, פרופסור אלווין רדקובסקי, מגדולי מדעני הגרעין בעולם, מתכנן הצוללת האטומית הראשונה, הוא חזר בתשובה, מקפיד על קלק וחמורה, או הפיזיקאים כפרופסור שרודר, או פרופסור אביעזר, פרופסור ברנובר, פרופסור לב, או כימאים וביולוגים כפרופסור טרופ, פרופסור לוינגר, פרופסור פליקס, פרופסור קושילבסקי, פרופסור סימפולנסקי, ועוד מאות רבות. כל אלה חזרו בתשובה, מדענים, והם לא נכנסו לזה מתלהבות, אלא לאחר בדיקה. ואין להם שום קושיה. הכל מסתדר להם עם התורה, למרות שהתחום שלהם מדע. איך זה מסתדר? אז באים למכור לנו לוקשים שכאילו חכמי ישראל לא יודעים מה שמדברים? אלא זה המצג שווא שמציגים בתשקורת יומם ולילה, והם פוחדים, הם באמת פוחדים. כמו שהוא אמר, אין מענה לחילונים למה שמציגים שומרי התורה והמצוות. אז מה אנחנו עושים בעולם הזה? או. מה זה העולם הזה? או. עולם זה הוא עולם של מעבר. אבל לא את, שאת רואה במראה, זו את. את זה נשמה רוחנית שנמצאת בתוך הגוף שלך. אשאל אותך שאלה. האם את רואה אותי כעת בעיניים או בנשמה? בעיניים. אם חלילה, חלילה את מתה, ואני נמצא לידך והפקח לך את העיניים, תראי אותי? אתה צודק, זה נשמה. לא תראי אותי, נכון? מה חסר לך?
הנשמה. כשהייתה נשמה ראית, כשהיא יצאה את לא רואה. כשאדם מת יש לו אוזניים. נצעק לו באוזן, הוא שומע? לא. מה חסר לו? הנשמה. כשהייתה הוא שמע, יצאה לא שומע. אז מי זה את? הנשמה, לא הגוף. יום אחד את תיפטרי, לא תמותי, חס ושלום, לא מתי. הנשמה נפטרת, רק עוזבת. אבל זו את החושבת, המבינה, היודעת, המרגישה, זו את. את הנשמה. כי כשהיא יוצאת, יתנו לך מכה עם פטיש 5 קילו, ישרפו את היד, לא תרגישי. כי אין את אני, אני יצא, הנשמה יצאה. אז הגוף זה סתם. נכון. כמו שהבגד שלך, כמו שהבגד שלך זה סתם, גם הגוף שלך זה סתם. מה צריך את הגוף? אני אסביר לך יפה, שאלה יפה. שאלה יפה. הגוף נועד בשביל לקיים בו מצוות. לדוגמה, אישה יש לה מצוות הצניעות, לכן היא צריכה גוף בשביל להצטנע. אם היית נשמה רוחנית כמו מלאך, אין צניעות. לא היית יכולה, אם היית גבר, להניח תפילין, אין לך יד. לא היית יכולה להתעטף בטלית, זו מצווה, אין לך גוף. לא היית יכולה להניע לולב ואתרוג, אין לך ידיים. לא היית יכולה לקיים מצוות הליכה לבית הכנסת, אין לך רגליים. לא היית יכולה לקיים מצוות מאכלות אסורות, כי אין לך קבע ואין לך קרעיים. וכן על זה הדרך. כל האיברים בגוף נבראו בדיוק לפי המצוות. יש לך רמח איברים בגוף כנגד רמח מצוות עשה בתורה, ויש לך שסה, 365 גידים בגוף, כנגד 365 מצוות לא תעשה בתורה בדיוק. תרי"ג מצוות מול תרי"ג איברים וגידים. ואת באת לעולם, הנשמה נכנסה בגוף, למלא את התפקיד שלה, קיום המצוות, ולאחר מכן הנשמה יוצאת, עומדת לדין, מה היא עשתה בימי חייה, ולפי זה יתקבל שכר או חלילה עונש. עכשיו מובן, אז לא מתים. שאלתי אותך, אם באנו לחיות, למה מתים? ואם מתים, בשביל מה לחיות? אבל אם יש המשך, מובן למה באנו, ומובן גם למה מתים. כי הרי נגמר המבחן, היינו פה 70, 80, כמה שהיינו כל אחד, עשינו את המבחן, עכשיו הולכים להגיש את התוצאות, לקבל את התוצאות. העולם הזה רק עולם מעבר. את יוצאת מכאן, הילדים שלך יצאו, אבל כולם הולכים לעולם העליון שממנו הנשמה באה. ויורדים לפה בשביל לקבל שכר בזכות המעשים שבחרנו מרצון לעשות. לא בכפייה. התורה לא כופה, היא אומרת, ובחרת בחיים. זאת אומרת, אנחנו ירדנו לכאן על מנת לזכות. החכם לא מתווכח עם הבורא, עם היצרן. כמו שטיפשות תהיה ביד הבורג לומר למהנדס, לא מתאים לי כאן, שים אותי פה. אני עשיתי אותך, ואני יודע לאיזה תכלית, ואני שם אותך איפה שמתאים לך. אתה בא ואומר לי מה מתאים לך? הרי אני בראתי אותך. הבורא אומר, אני בראתי אותך גברת. נתתי לך כוח של פריה ורבייה. נתתי לך ילדים. את צריכה לחנך את עצמך ולחנך את ילדייך להכיר את מי שברא אותך. אי אפשר, את לא בת סתם, לא נפלת מהירח. אם אני מודעת לכל זה, אז זה לא כל כך קשה לחזור בתשובה. לא קשה, החברה מפריעה לך, זה הכל. יש לי שאלה. אני אענה, אבל לא קשה לך, אני אגיד לך. אני כבר פעמיים התחזקתי ונשברתי. בגלל השכנות והחברה. אין שום בעיה. מה עושים במצב כזה? לא עושים להם חשבון. ומה עושים? כי אם תעשי להם חשבון, יעשו לך בסוף חשבון. ויש לי עוד הצעה בשבילך, חברים, מקורות דתיות, ותביני, ותהיי איתם עוד השפה, תקשירי איתם, יבינו אותך, הם לא ירדו עלייך. הם יבינו אותך בדיוק מה עובר עלייך. חברים, בורא עולם מותק, ותהיה שלמה. אני אגיד לך, כשאני חזרתי בתשובה בבן יהודה, זה היה קשה מאוד. מאוד. אתה מבין את הקושי בתור אחד? מה זה אני מבין? אני הייתי, לא?
אני מסביר לך, כשאני חזרתי בתשובה זה עוד לא היה פופולרי כמו היום. לפני למעלה מ-20 שנה. זה לא היה פופולרי. זאת אומרת, יחיד בתל אביב, באזור שכולו חילוני, ואני פתאום חוזר בתשובה. אני הייתי עם קוקו. מה הביא אותך לחזור בתשובה? לימוד. קראתי ספרים, התחלתי לשאול שאלות, בדקתי, ועוד בדקתי, ויצאתי לדרך. ועד היום אני בודק. כל יום שיש משהו חדש, אני מברר אותו עד תום. זה העושר. אם היה סוף, היה משעמם. עצם זה שאני יכול כל הזמן עוד לדעת, ועוד לדעת, ועוד לדעת, זה רק כוח רוחני. כוח גשמי ומוגבל. את רעבה? תאכלי. כמה תאכלי לאכול? עד גבול. מעבר לזה תקיעי. הנאה? עד גבול. אחרי זה נמאס. כל דבר ששייך לגוף נמאס. רוחני לא נמאס, לא נגמר. נצח. אתה יודע שאני מסתגלת על הצד הדתי בתור חילוני, ואני אומרת, מה, הם קוראים תהילים, מה כיף בזה? מה כיף בזה? אני בתור חילוני. אני רואה את החילונים קוראים עיתון, שאנסו ורצחו והזריקו ועשו. מה כיף בזה? עוד משלמים על זה כסף? קוראים את הצרות של אחרים, ומצטערים מזה ומשלמים על זה כסף. וזה נהיה כמו סם, לדעת כמה רצחו היום. כמה מתו, כמה נתפסו? אקשן. אקשן. או, אקשן. ואחרי זה יש לו אקשן בבית חולים. שבץ לב ולחץ דם וסכרת וצרות. למה? בגלל לחץ. רוב הציבור בעולם סובל ממחלות נפש. למעלה מ-88% בעולם. למה? לחץ ופחד. ואימה, ואיסורים, ורדיפות, כל זה גורם לבן אדם. לעומת זאת, החרדים לפי מחקר של רופאים למחלות לב אומרים, חרדים חיים פי שתיים בזמן מחילונים. למה? בגלל האמונה שיש להם בשם יתברך, שהכל מאיתו יתברך, לכן הם לא נפחדים מכל דבר. עוד דבר את צריכה לדעת, תראי איך משפחה של חרדים מקבלים גזרה של מוות, ותראי איך מקבלים חילונים שעבד עליהם, העולם שלהם חרב. את זוכרת שנשרפו שני ילדים בסוכה, בסוכות, בדרום לפני שנה? איך ההורים דיברו? השם נתן, השם לקח. זהו, מי שנתן לקח, נגמר הסיפור. לא, קורעים את השערות, בגדים, למה? כי הם יודעים, הוא לא מת, הוא עבד, הוא שם, וגם אנחנו נגיע לשם, ויש קשר בין הנשמות לאחר מכן, אז מה קרה? רק כאלה שאמונתם לא חזקה, בשבילהם זה טרגדיה נורא, לא שאנחנו מוותרים, קחו את הילדים, לא. אבל כשקורה כבר דבר כזה בגזרה מן השמיים, צריך לדעת לקבל אותה. רבי יוחנן מספר את הגמרא, 10 בנים היו לו, 10 מתו אחד אחרי השני. צדיק גדול. מהבן האחרון שלו, הוא לקח שן אחת שלו, ושמר אותה אצלו. למה? כשהוא הלך לנחם אבלים, שנפטר להם קרוב, הוא לקח את השן, והיה רואה שמצטערים הרבה, היה מוציא אותה ואומר, תראו, זה מה שנשאר לי מעשרה בנים. וקיבלתי תנחומים. קבלו גם אתם תנחומים. בשעה שהוא אבל על הבן האחרון שנשאר לו, הוא חושב איך לנחם אחרים באבלם שהם חסרי אמונה כמותו. רבי מאיר בעל הנס איבד שני ילדים בשבת אחת. אשתו לא גילתה לו, שלא יהיה לו צער בשבת. במוצאי שבת שאלה אותו, רבי,
אם אדם נתן פיקדון ביד חברו, ולאחר זמן בא הוא ביקש ממנו, צריך לתת לו או לא לתת לו? אמר לה, ודאי. אמרה לו, בא בעל הפיקדון ולקח את פיקדונו. והראתה לו, כן, את שני הילדים שנפטרו. האדמור מקלויז, האדמור מצאנז, נפטר לו בן. כשהודיעו לו את זה, הוא קיבל את זה כהלום רעם. הוא עמד כדקה, ואחרי זה הוא השתחרר והלך רגיל. בתום השבעה החסידים שאלו אותו, כבוד הרב, איך ברגע האחרון ששמעת את הידיעה נרעשת עד כדי כך שכמו נתאבנת, ופתאום אחרי דקות ספורות אתה כבר התאוששת והיית כרגיל, מה קרה? אמר להם, משל למה הדבר דומה? לאחד שהלך ברחוב ופתאום הרגיש חוותה חזקה על הגב, מיד הוא מסתובב בכעס, אבל כשהוא רואה מי המכה הוא אומר, אבא, מה שלומך אבא? הוא אומר, כשקיבלתי את המכה אמרתי, מי נתן לי את המכה? וכשנזכרתי שזה אבא לקח, אז אמרתי, זה אבא, אבא נתן, אבא לקח. את מבינה מה ההבדל כשחיים על פי האמת? יש לי שאלה. כן. אחרי זה היא שאלה פה מצחיק לאנשים, לא יודעת, אפשר להיות דתי עם כלב? כי כלב זה דבר תמה. ואם יש לי כלב 5 שנים בבית, אני חייבת להוציא את הכלב בכדי לחזק או... אני ידעת... את לא חייבת להוציא את הכלב, את יכולה להחזיר אותו בתשובה. אני אגיד לך. כלב לא צריך לחיות בתוך הבית, צריך לעשות לו מלונה בחוץ, לא טוב שכלב בתוך הבית. אבל אין איסור שיהיה כלב, בפרט אם צריכים אותו לשמירה או לדברים כאלה. אבל בסך הכללי, לא בתוך הבית זה לא טוב, וגם ידוע שיש כלבים שיש להם וירוס שמדבק נשים וגורם לעקרות. זה התגלה במחקר לפני 2 שנים. שנשים שסבלו מחוסר פריון, התברר בסוף שכלבים שנמצאים בקרבתם מפתחים וירוס, שכשהם מלטפים, מנשקים, נוגעים, אני לא יודע מה, זה עובר לנשים, וזה גורם להם לחוסר פריון. יש עוד כמה דברים לא טובים, אבל בסך הכללי אין איסור להחזיק כלב, אבל לא בבית, בחוץ, בחצר, במלונה. יש עוד בעיה אחת, שכלב לא טוב, לא טוב מבחינה מסוימת שהוא עלול להפחיד אנשים, ואם מגיעים לבית ונגיד פתאום הוא נובח, אז בעיה חמורה מאוד, כי הוא גורם צער לשני, וזה דבר שצריך להיזהר ממנו גם, שלא לפגוע בזולת. כן. אני חי חיים בסדר, אני עושה הכל בסדר, למה שאני אחזור בתשובה? איזה סיבה יש לי? אני לא עושה שום דבר על אף אחד, איזה סיבה יש לחזור בתשובה? אז זה מה שאני גם רוצה לדעת בעיקרון, איזה סיבה? לא צריכה להיות שום סיבה, חוץ מהאמת, האמת מחייבת. אני טוב לי בתור אחד שלא שומר חוק, גם אף אחד לא יודע ממני ולא מרגיש. אז זה בסדר או לא בסדר? אני נוסע באדום רק ב2 בלילה. בסדר? אני משתמש בחשמל על חשבון השכן, הוא לא יודע. אני גם כן נהנה מהמים של השכנה מלמטה, בלי שתדע, התחברתי לצינור אצלה. אני לא מפריע לאף אחד, הם לא יודעים מזה בכלל. מה אתה אומר, זה נכון לחיות כך? למה לא? אבל בינתיים לא מפריע לי, טוב לי, נוח לי. גם הם מבסוטים, יש יחסי שכנות טובים. אבל אני מדבר על בן אדם שהוא לא אוסר על אף אחד. לא אוסר! הוא חי את החיים שלו רגיל, למה לחיות ולמה לכפות על עצמו את כל הנושא הזה של הדעת, להגביל את עצמו, לבוא שחורים, לעשות... אז אני אשאל אותך שאלה, תקשיבי.
למה האדם שהולך לצבא צריך להגביל את עצמו בנעליים גבוהות כשהוא רגיל נעליים קצרות? למה הוא צריך ללבוש מדים, מדי זית אם הוא אוהב צבעוני? למה הוא צריך לשים כובע אוסטרלי על הראש אם הוא הולך אף פעם אפילו לא עם כיפה קטנה? למה הוא צריך להוריד את הקוקו וללכת עם תסרוקת של הצבא? למה אלף דברים וכולל שלוש שנים? למה? זה הצבא מחייב אותו. גם הקדוש ברוך הוא מחייב אותך. אם רמטכ"ל מתחלף מחייב אותך, בורא עולם שאינו מתחלף על אחת כמה וכמה. אבל זה אני שומע מסיפורים, כל פעם אני שומע סיפורים, אני שומע... גם אני שמעתי מסיפורים. ואומרים שצריך לקיים את המצוות האלה ככה, ואומרים שפעם היה ככה, וזה תוכיח. אין, עד היום לא ראיתי הוכחה אחת. איפה תראה? עד היום, כל מה שאני שמעתי מרבנים ואנשי דת וזה ש... ואני מכבד אותם, כל אחד עם הדעת. היית בצבא? היית בצבא? היית בצבא? למה לא? לא יצא. לא יצא, זה לא משנה כרגע, לא יצא. אני הייתי בצבא. בצבא, אף אחד לא הראה לי הוראות מטכ"ל שאני צריך ללכת עם בגדי זית. וגם אף אחד לא הראה לי את הרמטכ"ל. ואף על פי כן, כל מה שאמרו לי עשיתי. יש דברים שלא צריכים לראות דווקא ולא צריכים בדיוק. אבל אם אתה רוצה, אצלנו אין בעיה, מוכנים להראות לך. רגע. זה דבר, הרמטכ"ל זה מוחשי, השם זה דבר לא מוחשי. הפוך, הרמטכ"ל לא מוחשי. אתה רואה אותו בעיניים, את השם אני לא מוחשי. אני שואל אותך שאלה, יש לך נשמה? כן. את רואה אותה? לא. את חשה אותה? לא. מה לא? איך דיברת? דיברתי בזכות הנשמה, אבל אני לא חשת הנשמה. אם לא תחושי, איך תדברי? תגעי בעצמך, תגעי, תגעי. את חשה? מי חשה? הנשמה. את מי? את הנשמה. זאת אומרת, אם לא נשמה, את לא חשה. הרגע, יש בך נשמה, והיא הכי קרובה אלייך, זו את בעצם. ואת לא רואה את את, ואת יודעת שאת זה את, בלי לראות. זה מפריע לך? את נושמת? ראית האוויר? מפריע לך שאת לא רואה? תפסיקי לנשום עד שתראי אותו? לא. זאת אומרת, אם לא רואים, לא מפריע בינתיים להנות ממה שנותן הבורא, נכון? לא. הוא מקשה קושיות על הבורא, בינתיים נהנה ממנו, וממשיך להקשות קושיות. קום. עזוב סיפורים, אין סיפורים. יש תורה, תבדוק אותה. אתה רוצה לבדוק אותה? אבל כל הבדיקות, מה שבדקת... אתה לא יכול לבדוק. אני למדתי גם בית ספר דתי ובדקתי. אתה לא יכול לבדוק. לא, עד עכשיו לא נתנו לי שום סיבה אחת חותכת לכל הבדיקות. אתה לא יכול לבדוק. אתה יודע למה אתה לא יכול לבדוק? כשהיית בבית ספר היית בעל כורחך. ולא בדקת ולא חיפשת, חיפשת הצדקה למה לצאת החוצה ויצאת. עכשיו אתה אומר שאתה מחפש דרך לבדוק, אין בעיה, נשלח אותך לסמינר. אני חיפשתי, לא, למה דווקא בבית ספר, בכל מיני מקומות דתי. די, אני עושה אותך דרך קצרה עכשיו, סמינר. אתה הולך למספר ימים בבית מלון, משאלת היסוד, הנה, קח פרוספקט, משאלת היסוד, עד איפה שתרצה, יגידו לך הכל, לאט לאט, שוויה שוויה. תרשה לי להגיד לך משהו. הרבה חברים שלי שאני מכיר, שהלכו לסמינר ושאלו את השאלה הזאת, ואמרו להם שאף אחד לא נתן להם שום הוכחה שקיימים דברים כאלה, ושהיו דברים כאלה. סליחה, למה אתה מדבר סתם? שאל אותי שאלה ואני אענה לך. אני, שנייה, זה נתן להגיד משהו, שאנשים... עזוב אותם, שאל אותי. לא, כי הנה הם, מה אמרתי לך? עזוב אותם, שאל אותי. אז הנה אני שואל אותך, למה שאני אלך לסמינר? עזוב את הסמינר, שאל אותי ישר שאלה. מה שאלת? את כל התורה שאני למד לך עכשיו בחמש דקות? אני לומד אותי תורה. אז מה? שאלה ספציפית שם. אתה יכול להוכיח לי שהדברים האלה קיימים? איזה דברים? שכל התורה הזאת זה אכן דבר באמת שהיה,
בוודאי, הנה. למה שאני אחזור בתשובה? בבקשה, שמעתי. בוא תקשיב עכשיו טוב. תענה על השאלות שלי. אתה מוכן לקבל אם אני צודק? או שאתה לא מוכן לקבל? ואתה מוכן לקבל אם אני צודק? לקבל את הדברים שלך כאן? כן. ותסיק מסקנות גם. טוב. חוקר משטרה בבית שמש אמר לי שהוא לא מאמין בתורה. לא מאמין, כמו, תוכיח. אמרתי לו, אתה יודע מה? שאל אותך שאלה. בא אליך בן אדם, אומר לך שהוא, באים אליך שני בני אדם, אומרים לך שראו את פלוני גונב. הוא אומר שהוא לא גנב. למי אתה מאמין, לשניים או לאחד? אמר לי לשניים. אמרתי לו, אם יהיו שישה שיעידו שהוא גנב, זו עדות יותר טובה? אמר לי, כן. אם יהיו 60, אמר לי, טוב מאוד. אם יהיו 600 עדים שיעידו, אמר לי, מצוין. 6,000, מעולה. 60,000, וונדרפול. 600,000, אמר לי מספיק. אמרתי לו, במעמד הר סיני. אז אומרים את זה, אומרים שהיה מעמד הר סיני. התחלתי איתך. רגע, תכף נגמור עליך. שנייה. במעמד הר סיני היו 600,000 איש גברים, מגיל 20 עד 60. חוץ מנשים, חוץ מטף וזקנים, וחוץ מערב רב, שהיו כפול מיוצאי מצרים. זאת אומרת, מיליונים מעידים, שראו ושמעו את הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, וזה אחרי 10 המכות. האם זו עדות או לא? וכל עדות הייתה פעם. כל מי שבא לעד בבית משפט זה על פעם, פעם קרוב או פעם רחוק. אם שני עדים זה עדות, מיליונים לא עדות? מה אתה אומר? ככה אומרים. אומרים. גמר, היה נפוליון, ככה אומרים, ככה מספרים. הייתה המהפכה הצרפתית, ככה אומרים, ככה מספרים. וככה כל ההיסטוריה, ככה אומרים, ככה מספרים. אז אם לא, אין מה ללמוד. ואפילו הערב הזה, מחר, ישאלו אותך, היית, ראית את אמנון? כן, התווכחתי איתו. פעם זה היה. ככה אומרים, ככה מספרים. אתה מבין? עכשיו אני רוצה שתבין עוד דבר, אבל אותו חוקר משטרה אמר לי כך, זה שכתב את התורה, הוא כתב שהיה מיליונים. מאיפה אני יודע שהיה מיליונים? נכון? אמרתי לו, יפה, גם כן, נכון? אמרתי לו, בוא נשים את ספר התורה בצד עכשיו, ואני אשאל אותך שאלה, האם אתה מכיר את חגי ישראל? אמר לי, כן. שאלתי אותו, חג פסח לזכר מה? אמר, זכר ליציאת מצרים. אמרתי לו, יפה, חג שבועות לזכר מה? אמר לי, מתן תורה. אמרתי לו, נפלא. אמרתי לו, שאלה קשה עכשיו. תאמר לי, האם לפני שנה החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. זה לא שאלה קשה. אמרתי לו, שאלה קצת יותר קשה. לפני שנתיים, היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, שלישית מסובכת ודומה לשנייה, מטעה. לפני 3 שנים, היו או לא היו? אמרתי, היו. אמרתי לו עכשיו שאלה רביעית, תטפול בפח. לפני 4 שנים, היו או לא היו? אמר לי, נודני, כל שנה יש. שאלתי אותו, ממתי התחילו? אמר לי, מיציאת מצרים. אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, אבל רק לקשיבר, אתה לא שומע? זאת אומרת, אתה בעצמך מעיד שכל שנה ממשיכים את העדות מיליונים יהודים לזכר מה שהיה. בכל העולם. בכל העולם. לא עושים זכר למה שלא היה. עושים למה שהיה. אז זה בלי התנך. עכשיו, שאלתי אותו עוד שאלה. אמרתי לו, תגידי, הייתה שואה? אמר לי, כן. איפה אתה יודע? אומר, יש אנשים עד עכשיו מספרים ביד. אמרתי לו, מה יהיה בעוד 10 דורות? לא יהיה.
אמר יש יד בשם, אמרתי לו אפשר לעשות. אמר יש כבשנים, אמרתי לו נבנה. יש תמונות, אמרתי לו בכל פוטו אני אעשה לו. נו, מה הוכחה? יום השואה. יום השואה יבואו כל העולם יחישו, וכמו שהיום מכחישים שני היסטוריונים גרמנים ואחד אמריקאי, מכחישים את השואה. ואף על פי כן, העם היהודי קבע יום אחד שכולם מתייחדים עם זכרם. יום אחד כל שנה. זה לא ישכח מעם ישראל לדורות. בסדר, אבל מה... כן או לא? בסדר, מסכים איתך. רגע, כן או לא? שמה, שהשואה? כן. די, רגע. רגע. אם יום אחד בשנה זה טוב, אם כל יום בשנה נזכור, זה עוד יותר טוב, נכון? אם יהיה חובה כל יום נזכור, יש מי שיכול להכחיש אותנו? אף אחד. ואם כל כמה רגעים נצטרך לזכור, ודאי וודאי שזו עדות בלתי פוסקת. אי אפשר לשבש את העדות, נכון? ככה אנחנו. תפילין. ארבע פרשיות בתפילין, מה כתוב בהם? יציאת מצרים. מזוזה בכל דלת. אתה נכנס ויוצא מספר פעמים ביום בדלתות, מה שם הזכר? יציאת מצרים. קריאת שמע פעמיים ביום, מה מזכירים? יציאת מצרים. שלוש תפילות שמתפללים ביום, מה מזכירים? יציאת מצרים. ברכת המזון שמברכים, מה מזכירים? יציאת מצרים. קידוש בליל שבת, מה מזכירים? יציאת מצרים. אין רגע אחד כמעט בחייו של היהודי שהוא לא נתקל ביציאת מצרים ומתן תורה. אתה יכול לבוא להגיד לי, אני יודע, זה היה פעם, זה לא, הנה, תסתכל בדלת, זה היה אתמול. אבל תשמע מה שלי להגיד לך. כן. בקשר לשואה אתה דיברת מקודם, נכון? אז בקשר לשואה יש תמונות, יש הוכחות שזה קרה, יש סרטים, אתה רואה, אתה רואה שאתה... מה, אתה לא שומע מה הסברתי לך? יש סרט, יש סרט, יש סרט, עשרת הדיברות. אני יודע, שאני ראיתי סרט, יש סרט, סרט המדע, שנייה, אני ראיתי סרט המדע, שאומרים החוקרים ומדענים, שהם לא בטוחים אם פה קבור רחל או פה קבור אברהם. גמרנו. ואתה מאמין למדענים? אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, זאת הבעיה. בוא אסביר לך. אני לא מזלזל חלילה. סליחה, שמעתי אותך. מה השם שלך? ניר, אתה יודע שיש פפירס בהיידן שנתגלה ב-1888 ובו מתוארים עשרת המכות שהיו במצרים על ידי כתב עיתונאי מצרי מלפני 4,000 שנה לפי הזיהוי של הארכיאולוגים המומחים? הפפירוס מכיל את דבריו של סופר מצרי בשם איפובר. מרוח הדברים של הכותב ניכר בעליל שאין הוא כותב שירה או נבואה כלשהי לעתיד, אלא תיאור קשה של מאורעות יוצאי דופן שהוא עד להם. החוקרים הצליחו לשחזר רק חלקים מהפפירוס. אנו מביאים מקצת מן ההקבלות בין פסוקי התורה לפפירוס המצרי. ספר שמות. ויהי הדם בכל ארץ מצרים. פפירוס, מכות בכל הארץ, דם בכל מקום. ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. פפירוס, הנהר הוא דם. ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, כי לא יכלו לשתות ממימי היאור. פפירוס, האנשים נרתעים מלטעום, בני אנוש וצמאים למים. ספר שמות, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. פפירוס, כל החיות ליבם בוכה, הבקר גואה. ואתה, שלח העז את מקנך ואת כל אשר לך בשדה, כל האדם והבהמה אשר ימצא בשדה ולא יאסף הביתה, וירד עליהם הברד ומתו. פפירוס, ראה, הבקר הופקר ואין איש שיאספם יחד, כל אחד מחפש רק את אלו החתומים בשמו. ספר שמות. ויקם פרעו לילה, הוא וכל עבדיו, וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ו...
ויהי בחצי הלילה, ואדוני היכה כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעו היושב על כיסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. פפירוס. אמנם כן, בני הנסיכים הושלכו לעבר הקירות, בתי הסוהר חרבו, הייתה צעקה גדולה במצרים. הנחמה נשמעת בכל הארץ, מעורבת בקינות. והשם הולך לפניהם יומם, בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם. פפירוס. ראה, האש עלתה גבוה גבוה, ולהבתו הולכת נגד אויבי הארץ. ונמצא הצילום של הפפירוס פה אצלנו, ותוכל לנסוע לשוויץ ולראות אותו בעצמך, שזה מעיד הוכחה שאין כמותה נוסח שדומה למה שנכתב בתורה לאחר מכן. הוא כתב את התיאור שלו לפני, התורה נמסרה אחרי, והפפירוס הזה נתגלה. אתה מבין בכלל מה זה ממצאים ארכיאולוגיים? יש חוברת שלמה שתוכל להשיג אותה בארגון ערכים, ששם מביאים לך שכל ממצאי הארכיאולוגיה לא מכחישים, הפוך, מאמתים את כל מה שעבר על העם היהודי. בדיוק הפוך. רק לא למדת במקום הנכון. אתה צריך ללכת לסמינר דחוף. תשאל מאלף ועתיו יענו לך. תשמע, אנחנו לא עם של טמבלים. עם חכם ונבון העם הזה. עם ששואל שאלות. עם שלא קונה חתול בשר. אין, אבל אתה לא יכול להשוות את זה לשואה, שבשואה יש תמונות. אתה לא שומע? זה לא כמו התורה. אתה לא שומע מה אני אומר? אני שואל אותך שאלה, מה זה תמונה? אתה יודע שאני יכול לצלם אותך עכשיו ולשים לך ראש עכשיו של השכן שלך זה עם הזקן כבר לעשות אותך חוזר בתשובה? בסדר. מה בסדר? שואה, יש הוכחות. היום יש. בסדר. מה יהיה בעוד 100 שנה, 1,000 שנה? יבוא אחד כמוך ניר ויגיד השואה 1,000 שנה. כן, אתמול היה משהו, אני ממין, אבל לפני 1,000 שנה לך תדע. לא צריך, יש יותר טוב, אתה לא מבין. נכון, עד אז תשמרו את כל זה בארכיונים. מה, אתה לא שומע? תשמרו את זה. מה, אתה לא שומע? מזוזות יש בכל העם היהודי. אלפי שנים תפתח אותה מזוזה של יהודי שבא מאתיופיה, בא מרוסיה, בא מאירופה, בא מספרד, בא מסין. תפתח, זה אותו דבר. יש לך תיעוד היסטורי יותר מזה? תפתח כל תפילין שבעולם. יגאל ידין מצא במערות במדבר יהודה תפילין. בדיוק כמו שיש אצלנו היום, לפני 2,000 שנה. זה לא תיעוד היסטורי? יש לך יותר טוב מזה? אותו ספר תורה בכל העולם, במשך 3,300 שנה לא השתנה. וכולם כשמוצאים ספר תורה אומרים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, כל הקהל אומר. ואם זה... יש יותר אות או פחות, הוא פסול, לא קוראים בו. אתה מדבר על עדות? יש מישהו שיש לו עדות יותר מזה? כל היהודים מסתובבים עם ציצית, תמצא מישהו שיש לו ציצית עם 9, או עם 10, או עם 6? כולם 8. איך זה? אלפי שנים? ולא היה טלפון שבור? לא השתבש משהו? לא. למה? כי התורה צוותה לא תוסיף ולא תגרע. כלום לא השתנה. אין לך דבר אותנטי יותר מזה. אין עם בעולם שיש לו דבר כזה. אין עם שחייב את עמו לעשות כזה דבר. אתה מבין מה אני מדבר? זאת אומרת, אתה לא צריך עדות של תמונות. יש לך הרבה יותר מזה. כל שנה חוזרים על קריאת התורה. כל שנה בכל העולם, מיציאת מצרים, קיבלנו את התורה כל הזמן. כל היהודים קוראים בספר תורה. כל הזמן גומרים אותו. כל פעם שמחת תורה מתחילים מחדש, מבראשית, ועוד פעם בלי הפסקה. אלפי שנים. מישהו מחויב באיזה עם ללמוד את ההיסטוריה שלו כל שנה מחדש לגמור אותה? אין דבר כזה. רק העם הזה.
ומישהו מכחיש אותנו? חוץ מהשמאל בארץ? האמריקאים לא יודעים את זה? המוסלמים לא יודעים את זה? הבסיס לתורה שלהם זה תורת ישראל. על זה לטמן דפליק, על זה אין חולק. ואתה יהודי שגדל בבית ספר דתי ולא יודע את זה. בושה. לכן אמרתי לך עכשיו, מקצת מן הדברים הלוגיים שתבין כמה לא בדקת. לך לסמינר בעזרת השם. לך לסמינר, תבדוק, תברר ותרקוד משמחה שזכית להגיע לפה הערב. כן. מה? יש הוכחות למציאות שכר ועונש. אם יש לך אינטרנט בבית, תוכלי להיכנס לאתרים של מדענים בעולם שיש להם ממצאים בסיאנסים שעלו נשמות, מתים קליניים שחזרו לחיים ומספרים מה ראו בעולם העליון. תוכלי לשמוע בנושאים של היפנוזה שחזירו אנשים לפני אותם עוברים. תוכלי לראות עוד דברים בטלפתיה. יש גלגולי נשמות, גלגולי נשמות שנשמה חוזרת עוד פעם וזוכרת את המקור שלה הקודם, ועוד כהנה וכהנה. מה זה מלחמת גוג ומגוג? גוג ומגוג זה מלחמה שתהיה, כל אומות העולם ילחמו בישראל. ומה איתנו? מה יקרה לנו? מי שיחזיק בתורה ובמצוות לא ייפגע. מה זה, הפחדה? ומתי זה? הפוך. אם אני אומר לך שעלולה להיות מלחמה, כן? אני אומר לך שעלולה להיות מלחמה, אבל מי שיהיה במקלט לא יקרה לו כלום. זה הפחדה? זה מה שאמרתי. מי שישמור תורה ומצוות לא יקרה לו כלום. זה המקלט. מה? יש הוכחה שתהיה במלחמה הזאת? חכי תראי. באיזה שנה יכולים? אנחנו קרובים מאוד, אני יכול להגיד לכם רק בחם קר, חם קר. המצב כרגע זה חם, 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 חם. כן. בבקשה גברת, כן. הייתי מה להגיד בנוגע לחיי, כשאני גם חזרתי בתשובה. אני הגעתי למצב, אני חליתי במחלה מאוד קשה, קוראים לסרטן. ואני הגעתי בפעם השלישית לגסיסה של חודש ימים, וכולם באו להגיד לי שלום אחרון, כנר המשפחות, האחים, הגיסות, השכנים, הרואים הנוספית. אני אמרתי, יש לי דבר אחד ביחד, שזה אבי שבשמיים. בדרך הכרתי את אלוקיי, אמנם מבטן ולידה, אבי היה מאוד גדול, רב מאוד גדול, אמא שלי הייתה גם רבנית גדולה, אבל בעוונותיי נמשכתי, כמו שאמרנו, עם הצבא ואחרי הצבא, וככה התדרדרתי. ביום אחד חזרתי בתשובה, אמרתי, כשחליתי את המחלה, ואז אמרתי, אני אוחזת באבי שבשמיים, והוא ייתן לי את הרפואה, ואין אחר. הכריחו אותי להמשיך בטיפול של כימותרפיה. לא הסכמתי בשום אופן בפנים. אמרתי, אין לי חוץ מאבי שבשמיים, לא כימותרפיה, לא רופאים, לא כדורים, לא כלום. והאמת היא, התגלתה לי. איך שניסיתי לקחת כדורים להתאבדות, אני הנחתי את הראש על הכיסא כדקה שלווה ומצאתי את עצמי למעלה בשמיים. והדקה הזאת הייתה מאוד מאוד ארוכה, שגיליתי את כל מה שהולך למעלה בשמיים. אם זה גיהינום, מה שגברת אומרת, ואם זה גן עדן, ואם זה הכל. וכשאמרו לי, את חוזרת לעולם הזה בזכות ילדך שאין לו אבא. וככה קם
אחרי הדקה הזאת, ואמרתי, אני זורקת את הכדורים, ואני לא עושה לעצמי כלום. זה היה ביום חמישי בלילה, וביום שישי בבוקר בא אליי איזה בעלה של חברה, והוא אומר לי, מה הסיפור שלך? ראה אותי מובן עם מטפחת, בלי שערות, בלי כלום, כי לצערי הרב קרחתי 4 טיפולים ראשונים, אבל לא המשכתי הלאה. לא רציתי יותר להמשיך הלאה. ואז הוא אומר לי, את יודעת מה, את רוצה להרגיש טוב? את צריכה לקבל כמה כדורים שקוראים לזה, כדור הכי פשוט, סולפה. וזה גם מה שאמרו לי למעלה. שהוא יבוא, ודרכו אני אקבל את הכדורים האלה. קיבלתי את הכדורים האלה כעבור 3 ימים שיסלחו לי כל הקהל הזה, שאני מתבטא בצורה אולי לא קצת יפה, אבל אני חודש ימים לא נתתי קטנים. איפה זה נעלם לי בגוף? אני עד היום, זה תעלומה בעיניי. זה תעלומה לגמרי, לגמרי, לגמרי תעלומה. וכל אחד פה יכול לקבל את זה איך שהוא רוצה. נוסף לזה, אני האוכל לא אכלתי כמו שרק שתיתי, אבל איך זה הלך לא יודעת. בקיצור, לקחתי את הכדורים האלה, פתאום הכל התחיל לצאת. איך? גם לא יודעת. מאיפה? גם לא יודעת. לא התנפחתי, לא... 32 קילו הייתי, 32 קילו נשארתי. זה המשקל שאני הגעתי אליו. ואחרי זה, תודה לקדוש ברוך הוא, אחרי שבוע ימים, קמתי, כאילו דבר לא קרה. כאילו דבר לא קרה לי. מרגישה מצוין, התחלתי לתפקד, התחלתי הכל ברוך השם. האחים שלי שמעו את זה, היה קשה להם מאוד להכיר את הדבר הזה. למרות שהאחים שלי גם דתיים, אבל היה קשה להם מאוד להכיר. כמה זמן עבר מאז? 91 זה היה. יש לך גם מסמכים רפואיים? יש לי הכל, שחורה גבי לבן. תוכלי להביא לי? להביא לך ברצון. תודה רבה. חשבתי את זה. חשבתי את זה עכשיו, זה היה טרי טרי, ויש לי גם מסמכים לזה. גם לזה יש מסמכים. אני הייתי ביום ראשון שעבר, הייתי אמורה להיכנס לחדר ניתוח, גיליתי גוש בצוואר, וכל גוש היום זה מקפיץ אותי. הלכתי לרופאים בקופת חולים, דחוף, מה דחוף? יש לך את הניתוח. רגע, מה דחוף? הלכתי לבית חולים תל השומר, בדקו אותי, הכל בא פרופסור, עומד תשמעי, זה מקום, יום ממוקם מאוד לא טוב. כשהוא אמר לי ממוקם לא טוב, הרגליים נפלו. מה עשיתי? כלום. הלכתי נכון, קבלתי. עשיתי רישום והכל בתל השומר, לא אמר, לא אחריש, אבל, יש פה אבל מאוד. הלכתי לקבר של חיים יחיא סנוואני, הצדיק המקובל האדיר. לא, זה ביהוד. זה ביהוד. הלכתי לקבר שלו, מה אני אגיד לכם? פרצתי בבכי, פרצתי, ביקשתי את מה שביקשתי. בא אליי אדם, מתפלל לידי בתהילים, שאלתי אותו שאלה, אם אני יכול להגיד לי באיזה פרק להתפלל לבריאותי, אמר לי כן, וברך אותי, וברך אותי ברכה מכל הלב, ואני מאמינה שזה אליהו הנביא, לא יעזור כלום, כי זה צדיק, נסתר ונגלה, גם שהיה בחייו, וכנ"ל כשהוא במותו. איך שגמרתי, חזרתי, יצאתי מהציון שלו, אני נוגעת בצוואר שלי, אין לי כלום. אני הולכת עושה אולטרסאונד. אני הולכת עושה בדיקות, הלכתי לרופאים, אין כלום.
נעלם הכל. לא, השבוע שעבר. יש לי את המכתבים האלה, יש לי את הכל, יש לי את הדרך של האשפוז, יש לי את הכל. של הגוש שמצאו? יש לי את הכל. ובאתי לרופא ואמרתי לו, דוקטור, אני צריך להגיד לך, אבל אין ניתוח. הוא אומר, מה ניתוח? אמרתי לו, אין גוש. והנה האונטרסאונד, והנה הבדיקות, והנה הכל. הוא אומר, פלא פלא, אמרתי לו, לא פלא ולא כלום. סיפרתי לו את הסיפור. הוא אומר, את מאמינה בזה אשרייך. אמרתי לו, לא אשרייך. אתה גם צריך להאמין בזה, דוקטור, אמרתי לו. וגם הפרופסור צריך להאמין בזה. כי זה קיים, זה עובדה בשטח. עובדה חותכת. תאריך ימים. אמן. כשהולכים בדרך של הקדוש ברוך הוא ומחזיקים בחבלים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא איתו לכל אורך הדרך, בניסויים גלויים רואים כל דקה, לא כל שעה, כל דקה. את יודעת מה? אני אראה לכם סרט על משהו מעניין. דוד, תראה להם מה זה מי שהולך בדרך השם. אנחנו שומרים את השבת, אנחנו שומרים את קהלת המשפחה. הוא כנגד עדן, אני לא יודעת לך להזמיע לו, להציע לו. כמה זה חשוב כיסוי ראש לאישה. יהודים יקרים ויהודיות יקרות, דעו לכם שמצוות כיסוי ראש לאישה נשואה, גרושה ואלמנה זה חיוב מן התורה. אישה צריכה לחסות את ראשה, כך כתוב בספר במדבר פרק ה' פסוק 18. הפסוק כתוב ופרע את ראש האישה, מכאן שבנות ישראל הולכות בכיסוי ראש. יש על זה לימוד גדול שם. בכל אופן צריך לדעת, המצווה הזאת היא מצווה מן התורה, כמו שאישה חייבת ביום כיפור לצום, היא חייבת גם לחסות את הראש. ואם היא שומרת על כיסוי ראש, היא גורמת שתהיה טהרה בבית, עשירות בבית, ושבניה יהיו גדולים בדור. שנאמר אשתך כגפן פוריה בירכתי בתיך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. זאת אומרת הרבה... הרצאה הזיזה אותי בצורה מפליאה. מה שהוא אמר, אין לשנות את מה שהוא אמר. באמת, הוא ענה תשובות לשאלות שכולנו רצינו לדעת וקיבלנו תשובות נכונות. ואני יודע מעשים פריה ורבייה של האישה היו תלויים בכיסוי ראש. לצערנו הרב יש הרבה נשים שהן עקרות ולא זוכות להביא ילדים.
ועד היום כמעט כל מי שפגשתי, נשים שהייתה להם בעיה כזאת וקיבלו על עצמם טהרת משפחה בכיסוי ראש, נפקדו לאחר מכן. ואני אראה לכם כרגע קטע מאוד מרגש, שהמעשה הזה היה באחת ההרצאות שלי, מאישה אחת שהייתה שם ולא היה לה כיסוי ראש, ותראו מה קרה בסוף העניין. אם אפשר לכבוד את האור בבקשה. יהודיות שלנו שנשואות שם לערבים וחיות בדירות פאר ויש להם 10 ו-6 ילדים, ואני שאני נשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה, את גרה ביפו. היא אומרת איך ביפו יש נשים יהודיות רחמנא ליצלן שנשואות לערבים עם 6 או 10 ילדים וגרות בבנייני פאר, ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה וישראל ואין לה ילדים. תודה רבה, בואי נעשה עסק. אני בלי נדר מוכן לברך אותך פה לפני כל הציבור, והציבור יענה אמן, אבל אני אבקש ממך בקשה קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש שאני אתן לך, אני אתן לך להעיף שהשם יתפוד אותך בזמן השפרמה. במדבר פרק ה' פסוק 18, שבנות ישראל היו הולכות מכוסות ראש. התחלתי להסביר לה את המעלות על פי הזוהר הקדוש, מצד שני הסברתי מה גודל העוון ללכת בלי כיסוי ראש, השפעתי ודיברתי ולא עזר. לא עזר. ניסיתי עוד פעם להסביר, לא עזר. פתאום אומרת לי האחות הרבנית, תדע לך שהיא עקרה, אין לה ילדים. אמרתי לה, תשמעי, מה את מעדיפה? את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? היא אמרה, השכינה. אמרתי, אל תעשי חשבון לשכנה. קשה לך לשים כיסוי ראש כי את מתביישת מהחברה. אבל תזכרי, את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. מוכנה או לא מוכנה? אמרה, לא מוכנה. בינתיים כמה נשים התרגשו מאוד והחליטו הם לקבל על עצמם כיסוי ראש ושמו כיסוי ראש. אחרי מספר דקות היא כבר לא יכלה, היא פרצה בבכי. ניגשה אליי ואמרה, אני מוכנה.
אמרתי לה בלי נדר בעזרת השם, אם תבטיחי לי שתלכי עם כיסוי ראש חצי שנה לא תורידי, בעזרת השם ובלי נדר השם יזכה אותך לזרע של קיימה. וכל הציבור ענה אמן חזק. שמה את הכיסוי ראש, אחרי שבועיים אני נמצא באולם הליצור בנתניה בהרצאה, ניגש אל הידה בסוף הרצאה, אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אמר, אני בעלה של ההיא שברכת במלון שורש. הוא אומר, הייתי היום במעבדה, ביקשתי לקבל תשובת דם. מה התוצאות? הייתי מוכן לשלם $1,000, שיגידו לי עכשיו מה התוצאות. לא הסכימו, אמרו, רק מחר. אני לא יכול להתאפק. באתי לפה, תברך אותי שיהיה תשובה חיובית. אמרתי לו, תראה, הברכה כבר נמצאת למעלה. השם יעזור שיהיה בשורות טובות. ותודיעו לי מחר מה קרה. למחרת ב2:00 PM, כל החבר'ה שלי במשרד רואים אותי רוקד לבד. היא נקלטה. ואחרי 9 חודשים היא ילדה בת. והם קראו לה הודיה. ואחרי 2 שנים נולד להם בן. ברוך הוא, ברוך שמו. מה הפריד בינם לבין הילד? מטפחת מבד. זה מה שהפריד. בורא עולם אומר, אתה רוצה ממני? אני רוצה ממך. בוא, אתן לך ניסיון קטן, קח דבר קטן, אני אתן לך דבר גדול. אתה מוכן? אם אתה מוכן, גם אני מוכן. אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. רוצה בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן נפגש ונהיה בברית עם ארצי השם? כבוד הרבנים, תשים לב, כן, בעזרת השם, אם יש נשים צדקניות שרוצות לזכות גם כן במעמד הקדוש הזה, יש עת רצון גדולה עכשיו בשמיים. מי שרוצה פה לשים בעזרת השם יתברך, יש עת רצון גדולה מאוד בשמיים, שתבוא לכאן, תזכרו, שעת רצון גדולה. תאמין לי לדעת, אדוני אלוהים, מלך העולם, שחיה ושכנה, וקיימה וקיימה, ונגיעה ויגיעה את הזמן הזה. אמן! עכשיו אנחנו חייבים כולנו לברך, הכוח של כולנו גדול מאוד בשמיים. מי שברך ונותן הקדושים אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב. מיכל בניתה בת רבקה, השם יזכה אותה להיפקד בזרע של קיימה מהרה! ניסוי ראש הזה! תקיע אותה לגדל בנים ובנות, לעבור את זה להתברך, ולחילת שמיים, קדושה ותערה, אמן, כן יהי רצון! את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. Thank you.
המצב שבכלל הזיז אותי זה שראיתי את הקלטת שהוא דיבר עם הבחורה ושמעתי איך היא הגיבה. וזה הזיז אותי מאוד. רציתי, אני ממש רציתי, אבל פחדתי. הנה, הנה, פה, פה, רק רגע, רק. בכבוד. אני לא, הנה, פה, פה, פה. פה, פה, פה. רק רגע, פה. בבקשה. עוד אחד פה. נברש שחיינו, בבקשה. כבוד הרב, יש לי שאלה. לפני שאני קוראים לכיסוי הראש. בא לי כנגד את זה. לעומת זאת שיש לו כיפה ויש לו ציצית, אנחנו שומרים את השבת, אנחנו שומרים את הרב המשפחה. וכנגד את זה, אני לא יודעת בכלל להזמיע לו, להציע לו, אמא שלי בעלת תשובה. אני מוכן לבוא לדבר איתו. תודה. כשהגעתי הביתה הוא אמר לי כל עוד הסמרטוט על הראש אני לא מדבר איתך. זה היה יומיים של טרור. אנחנו גרנו מתחת לאותו קורת גג והוא לא דיבר איתי פשוט. זה היה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. והחזקתי את עצמי ואמרתי הרב ידבר עם בעלי ויהיה בסדר. It was a shock. I know we were religious, we were doing stuff at the time, but this was putting on high gear. All of a sudden, he zoomed me up. And I didn't think that we were ready for it yet. Baruch Hashem, she insisted. And I find out that I was, as a matter of fact, wrong. I don't like to say I'm wrong, but I was wrong. It's hard for people to say they're wrong. But I was, and unless we go full speed, we'll never get there. And כל הזמן אומר לי שאני עקשנית. זה הפעם הראשונה הוא אומר, את עקשנית וכל הכבוד לך. כי אני ממש אומרים, את עושה צעד ואת חוששת ואת לא יודעת, והנה מדובר שנה אחרי ודברים באמת ברוך השם הסתדרו מכל הכיוונים, כמו שהוא אומר, אם זה עבודה ואם זה ילדים ואם זה ברוך השם ההיריון, ובעלך פתאום נותן לך מחמאה שכל הכבוד לך, את עשית את זה ואני גאה בך. אני חושבת שהשלום בית שלנו היום מתחזק בזכות זה, ואני מאחלת על כל בנות ישראל. זה משהו, זה הרגשה עולמית. נחמה בת, רבקה, השם יזכור אותה וזה משהו בימה נהנה. Thank you.
שאומרים בימות המשיח, ואנחנו בעזרת השם נגיע לגאולה, וכל משפחה אם תיקח על עצמה משהו, אם את לא מכסה את הראש, תכסי את הראש, אם את לא מדליקה נורות, תדליקי נורות, אבל תעשי את זה מכל הלב, והקדוש ברוך הוא יעזור לך ולכל המצב שאת נמצאת בו. היהדות זה דבר נפלא, צריך לקחת אותו מכל הלב. ונבשע מהרה, אמן כן יהי רצון. למה אתה מדבר סתם? שאל אותי שאלה ואני אענה לך. אני שנייה, זה נתן להגיד, אני חיים בסדר, אני עושה הכל בסדר. למה שאני אחזור בתשובה? איזה סיבה יש לי? אני לא עושה שום דבר על אף אחד. איזה סיבה יש לחזור בתשובה? אז זה מה שאני גם רוצה לדעת בעיקרון. איזה סיבה? לא צריכה להיות שום סיבה חוץ מהאמת.